טוב, אנחנו בפתח תקווה, בגן חללי מינכן, ביום מאוד עצוב. אנחנו סודרים כאן מהפגנה, משפחת שיבי, חיה ברחוב. משפחה שבה אבא חולה לוקמיה, שניים מתוך ארבעת הילדים עם תעודת עיוור. והמדינה שאמורה לספק להם פתרון, הם ללא ספק זכאים לדירת דיור ציבורי, לא מספקת להם דירה שמתאימה לצרכים ולמוגבלויות שלהם. בעצם הם נאלצו מכספם שלהם למצוא דירה בשוק הפרטי עם סיוע בשכר דירה שהוא סיוע די עלוב ולא מספיק. הם פשוט לא עמדו בתשלומים ונפלטו לרחוב, וזה עצוב וקורע לב לראות כאן את הילדים, את המשפחה, עם שולחן האוכל בחוץ. אתם יודעים, חלק מהאינטימיות של בית זה שהפנים הוא בפנים, הוא לא בחוץ, הוא לא חשוף להן כל מי שעובר ברחוב. לשר השיכון הרבה דירות בחוזות אנשים שמחרות בית מפואר בקיסריה ויש לו עוד בית ברחביה ויש לו עוד בית שאני לא נותן לכלו. השבוע אנחנו בסימן של הפגנות בכל מיני מקומות בארץ שאספו ביחד פוקוס על מספר מקרים כאלה, ויש המון מקרים כאלה שהם מקרים מאוד כואבים של משפחות שנפלטו לרחוב. יש משפחה באשקלון, משפחה בירושלים, משפחה בחדרה או חיפה, אני כבר לא זוכר עכשיו, וגם כאן. ואלה רק המשפחות שאנחנו יודעים עליהן, אבל יש עוד. כן. באמת, תצלם אותם. כל הכבוד למשלמים. תראו, הזוי. השוטר מצלם את הילדים. פשוט הזוי. שלא לדבר על כוחות המשטרה שהם הביאו לכאן. אתם לא רואים אותם, הם חונים שני בלוקים מכאן, אבל יש פה אולי 100 שוטרים. יש פה איזה עשרות ניידות ורכב של פינוי עצורים. הזוי לגמרי. טוב. בואו, ננסה קצת. לשר השיכון הרבה דירות והוא זורק אנשים לרחובות. זהו, בא לך להגיד לנו אולי למה אנחנו פה, אנחנו כזה מתחילים שידור? ילד, למה אתה חושב שאנחנו פה? למה אנחנו כאן? מי שרוצה להגיד, שיגיד. אני אגיד לך. בבקשה, תגידי לך. מה, למה הם פה? למה אנחנו עכשיו בהפגנה הזאת? כי שימה היא אישה טובה, והיא כל הזמן עוזרת, ושהיא צריכה עזרה, אף אחד לא עוזר. בטח, אפשר להגיד מה שרוצים. מה קרה לה, אבל אתם יודעים להסביר מה... כן, סילקו אותם פה לרחוב בגלל שאין להם שיקולים, אז מה, אז אנחנו אנשים כמו כל אחד פה. סימה עוזרת לכל האנשים פה, כל אחד תשאל אותה מי זאת סימה, הוא ידע להגיד לך. אוקיי, תודה. איך קוראים לך? באמת, טליה. טליה, תודה, טליה. לא, באמת, כל מה שאומר האמת. אני מאמין לך. תודה. הנה, מגן דהרי. מגן דהרי. מה, דברי איתי רגע, זהבה, מה, תני לנו איזה ספתח כזה. זהבה, למה אנחנו פה? אוקיי, טוב, תכף אנחנו מתארגנים פה לפתיחה יותר מסודרת, שנייה. אם מישהו... מה? רגע, רגע, אני מתחיל, שנייה. יורם, בא לך לתת לנו ספתח כזה שנותן קצת העובדות מסודר לאנשים שצופים בבית? עובדות של משפחת שבי? כן. אנחנו עם יורם מצוות דיור ציבורי, יורם סורק, נכון? אנחנו נמצאים כאן בשכונת שעריה בפתח תקווה. לכאן, לגן הציבורי, הגיעה משפחת שבי, שהיא זכאית דיור ציבורי. יש להם ארבעה ילדים, שניים מהם נשאי תעודת עיוור, שני ההורים נכים, וחולה בלוקמיה. והם זכאים לדיור ציבורי משום שהשוק הפרטי לא יכול לתת להם קורת גג. הם נמצאים במקום מספר אחד ברשימת הממתינים, אבל פשוט מה שמשרד השיכון אומר, שאין לו. אין לו דירה מתאימה. הם קיבלו סיוע בשכר דירה, שסיוע בשכר דירה זה פשוט הדרך לגן הציבורי,
כי אם אני לא זוכר נכון, הסיוע המקסימלי הוא איזה 1,000+ שקל, לא? לא, במקרה כזה הסיוע המקסימלי הוא 3,000 שקלים, אבל כיוון שאנשים האלה בחובות, אין להם איך לממש את הזכות הזאת. בעלי דירות בשוק הפרטי לא שמחים לקבל אנשים בלי ערבים, בלי ביטחונות, עם חשבון בנק מוגבל, ופשוט הם, יש להם את הזכאות לקבל סיוע בשכר דירה, אבל אין להם דרך לממש אותה. אין דרך לתת להם קורת גג אלא בדיור ציבורי, וזה בעצם תוצאת הייבוש המתמשך של הדיור הציבורי. זהו, אני צריך קצת את ההקשר, זאת אומרת, כמובן שזה סיפור עצוב, אבל הוא סיפור אחד שמייצג תופעה רחבה שבה אנחנו נאבקים עכשיו. מאוד. לא נבנות דירות חדשות לדיור הציבורי, כבר עשורים. המלאי הולך ומתכווץ, מה גם שחלק מהמלאי הזה פשוט משכן גופים ציבוריים שונים ומשונים, ולא אנשים שבאמת... שלא למטרתם, הם לא דיור ציבורי. עמותת איילים וכל מיני דברים כאלה שהם לא רלוונטיים. עמותת איילים, מוסדות, ארגונים דתיים וביטחוניים ומה שאתה רוצה, אבל לא אנשים שבאמת זקוקים לקורת גג. ומשפחות שהן זקוקות ואין להן שום פתרון בשוק הפרטי, פשוט נזרקות החוצה. לא כולם מגיעים לאוהל בגן הציבורי, חלק מה שנקרא מסתדרים, זאת אומרת משכנים ילד אצל הדודה ונמצאים קצת אצל ההורים של זה וקצת אצל גיסים וקרובי משפחה וחברים, אבל כמובן זה לא פתרון שמספק ביטחון ויציבות של משפחה צריכה. אפילו אם בדרך נס יימצא בעל בית שיסכים להשכיר עם משפחת צ'אבי דירה, אז במקרה הטוב, אחרי שנה הם יצאו את עצמם שוב ברחוב. כן, וצריך להגיד שבעצם אנחנו עומדים עכשיו לפני... ביטחון בקורת גג. נכון. מקום שילד יודע שהוא חוזר לשם, ויש לו את הבית ספר שהוא חוזר אליו בסוף חופש הגדול, זה רק דיור ציבורי. כן, וצריך להגיד גם שהמצב רק מחמיר, כי עכשיו גם מדברים בממשלה באיזה מין סוג של עזות מצח על ביטול הדיור הציבורי, ומעבר רק לסיוע בשכר דירה. אני פשוט כתבתי את זה... למי שהצטרף עכשיו, אנחנו עם יורם סורק מצוות הדיור הציבורי, שקצת ככה נותן רקע יותר רחב. ברקע, באופן מאוד מרגש כאן, הילדים, גם הילדים של משפחת שבי וגם ילדים של משפחות אחרות, ככה שמהשכונה, שמגיעים בסולידריות, מפגינים פה ביחד, תכף ככה נשמע את זה יותר מקרוב. אז כן, יורם, בוא, תן לנו בקצרה ככה. שלמה בן אליהו, מנכ"ל החדש של משרד השיכון, זמן קצר מאוד אחרי שנכנס לתפקיד, הופיע בוועדה לביקורת המדינה של הכנסת. ונתן שם הצהרה על עמדתו לגבי הדיור הציבורי. וזה טקסט מדהים שאני אקרא אותו מילה במילה, קצת אין מה להוסיף עליו. הוא אמר, אני מעדיף לתת לממתינים שכר דירה ריאלי כדי שילכו לשוק הפרטי וישכרו דירה ולא יתקשרו אליי כל הזמן, הדלת לא נסגרת, בוא תתקן לנו אותה. אנחנו רוצים לתת לאנשים האלה את הביטחון העצמי שהם קובעים את גורלם, איך תראה הדירה שלהם. לא ברור איך מישהו ששוכר דירה ונע מדירה לדירה יכול לקבוע איך תראה הדירה, אבל מילא, הוא אומר, שלמה בן אליהו, תן להם את הכסף והם ילכו לשוק הפרטי, יזכרו אותה ואל תתן להם להיות תלויים. זה מדהים. שלמה בן אליהו, עורך דין, משפטן בהשכלתו ומנהל עסקים בניסיונו, נותן כאן את עמדתו שכולה מתבססת על נימוקים פסיכולוגיים. האנשים האלה חסרי הדיור הם תלותיים, הם חסרי ביטחון עצמי, ורק אם יכירו את מנעמי השוק הפרטי הם פתאום יהיו עצמאים ובוטחים. כן, וצריך להגיד שכמו שהסברת קודם. הדיאגנוזה הפסיכולוגית הזאת הוא נותן לפני שהוא נפגש ולו עם דייר אחד ולו עם ממתין אחד. כן. לא דיבר עם אף אדם שבאמת קרוב לנושא או שיודע משהו עליו, אבל ככה הוא קובע מדיניות וככה הוא נותן לאנשים כמו משפחת שבי שהשוק הפרטי יבנה להם את העצמאות. זה אולי יכול להישמע כאילו סביר לאוזן הרגילה על הדף, אבל בפועל אנחנו מבינים שזה גורם לאנשים, הם לא מתחרים ככוח שווה בשוק, הם מגיעים מוחלשים, הם מגיעים בלי ביטחונות, בלי יכולת לתת צ'קים דחויים, בלי יכולת להתגמש כשצריך לשלם כמה חודשים מראש קדימה, לא נותנים להם את הכסף כמה חודשים קדימה, יש כל מיני בעיות שמונעות מימוש. בורחת לנו הפגנה, בוא נדבר ונלך. כן. יצאנו בינתיים, יצאו כאן ככה לצעדה בשכונה, אנחנו צועדים איתם. יורם, כן, דבר איתנו, רק תוך כדי הליכה פשוט. ועל סמך הפסיכולוגיה בגרוש הזאת, כן. נקבעת מדיניות שהיא הרסנית, שהיא מפרקת משפחות והורסת חיים של אנשים. כן. הסיוע בשכר דירה זה כסף שגם אם הממשלה תשפוך אותו לתוך השוק, כל מה שהוא יעשה, והוא ילבא את מדורת מחירי השכירות. הוא יהפוך להיות מחיר המינימום בעצם. הוא יהפוך בעצם להיות מחיר המינימום. אם אתה נותן 3,000 שקל,
הרי דירה ששווה 3,000 שקל, לא יזכיר אותה בעל הבית לאיש עם מכתב הבטחה ממשלתי, אלא למשפחה או דייר שיש לו ביטחונות וערבים. את אותם דירות של מצב גרוע מאוד, שהם... למרות זאת ב-2000 או ב-1500, עכשיו יש לו פרמיית הסיכון שהוא לוקח, וזה יהפוך אותם ל-3,000, מה שידרדר את אותם אנשים שהיום איכשהו מצליחים לשמור את עצמם טיפה מעל פני המים, ישקיע אותם בבוץ. בשום מקום בעולם לא ויתרו ולא חיסלו כליל את הדיור הציבורי. גם במעוזי קפיטליזם, כמו סינגפור, ארה״ב, קנדה, בריטניה, יש מלאי של דירות ציבוריות, שנועד בדיוק למצבים האלה. וצריך גם להגיד משהו פוליטי, שזה קורה בקונסטלציה פוליטית מאוד מסוימת, זאת אומרת, כשחברו יחד מפלגות שהן מאוד סקטוריאליות ולא רואות בעיניים את מי שהוא זקוק לדיור הזה. מצביעי אליי לפיד, זה לא מעניין אותם. מצביעי לפיד. נמשיך עוד מעט, סדר יורם, אני... טוב, תודה. אנחנו פה, אם אתם רוצים להצטרף אלינו, רחוב מוריה, בפתח תקווה. אייציק, תכף נדבר גם, טוב? Let me say a few words in English, because maybe we have also some viewers from abroad. We are in Petach Tikva. Petach Tikva is a town, city actually, about 15 minutes away from Tel Aviv. And this is a demonstration against eviction and against the plan of the government to actually terminate the public housing project and this is actually in the support of one family, Shabi family. The father is suffering from leukemia. Two of the four kids are blind and still they're on the street now, although they deserve even officially public housing department, but they don't get any. They try to hire one with their own money. They couldn't stand it. They couldn't stand the rain and they were kicked out to the street. Now they're living here in the with their four children and sick father in a public garden. אולי אתה לא דירה משלי הפגנה תנו לנו דירה לא רוצים לנו דירה הגיעו לכאן דיירי דיור ציבורי שהם בעצמם סובלים חלקם אגב כיסאות גלגלים הפגנה תנו לנו דירה Demonstration, give us apartment. We don't want to leave here outside in the garden. Itzik, my name is. Baruch Hashem. מה, איך זה מרגיש לך להיות פה? כואב. זה משפחה שמונה רק 5 נפשות. זה דבר הכי גועל נפש שאיזשהו פעם ראיתי. לזרוק משפחה שיש לה, כמו שהבנתי, של ילדים לקויי למידה. לקויי, לא, לקויי ראייה. ראייה. עיוורים. ראייה. הילדים, 2 מ-4 עיוורים, ואבא חולה לוקמיה. ואבא חולה לוקמיה, ואני לא מבין איך זורקים אנשים כאלה לרחובות. והם בתור של משרד השיכון, במקום ראשון, ולא מצאו להם דירה מתאימה. זה דבר שלא עולה על הדעת, זה דבר הכי כואב. ופשוט כואב לי על המשפחה הזאת, איך שהם זורקים אותם. זה גועל נפש, אני קונה עם צמרמורת. אני מרקעת אחת של עצבים, אני כבר לא יודע מה לעשות. פעם אחת גם אני אכלתי אותה בדבר הזה. צריך להגיד שגם אתה מגיע לכאן בעצם להפגין סולידריות, כי אתה בעצמך דייר בדיור ציבורי, ולא מקבל מעמידר את הדירה שמגיעה לך. אתה נכה, אתה גר בדירה לא מותאמת. הדירה הדבר ראשון לא מותאמת. היה לנו מפגש עם אורן ערן כהן שהוא אמר, כמו שהוא מכריז, סמנכ"ל, שהוא מכריז על שאנחנו באנשים בעייתיים, כל מי שהוא פוגש הוא בן אדם בעייתי, אבל שיסתכל על עצמו, שיראה למי הוא נותן את הדירות, שיראה כמה אנשים, איזה כאב לראות את הילדים הקטנים האלה, איך הם מוכרים,
איך הם בוכים? תן לנו בית, לא רוצים, לא כלום. אני לא מבין מה הולך פה בכלל. תאמין לי, אני מדבר איתכם, אני בוכה, אני נזכר בימים שלי, שאני אישית רציתי להתאבד איתך על דבר כזה. אני אישית פשוט, אני חשבתי דאז, חשבתי לשים קץ גם לכם, שניסו להעיף אותי מהדירה, כמו משה סילמן. אבל רבותיי, תסתכלו את הילדים האלה, כואב הלב, תסתכלו. ילדים קטנים, תסתכלו מה קורה איתם, זורקים אותם לרחובות, זה גועל נפש, מדינת חרפה. איציק, הממשלה מדברת עכשיו על בעצם חיסול או סיום הדיור הציבורי, והיא אומרת, אנחנו ניתן לאנשים סיוע בשכר דירה והם יסתדרו לבד. מה יש לך להגיד על זה? מה יש לי להגיד לגבי זה, שכלל האזרחים במדינת ישראל, הוא לא יהיה מועיל לקבל את הדבר הזה, כי אחרי שיגמר לבן אדם הכסף, הם יזרקו אותו לרחובות כמו שאר המשפחות. כי אם היה להם כסף, הם לא היו עושים את הדברים האלה. אני מבין שהכסף לא תמיד פותר את הכל, כי בעצם הוא גורם לזה ש... זה לא רק הכסף, אתה גם צריך ביטחונות כשאתה... נכון, בעל הבית לא תמיד רוצה לתת לך עם הכסף הזה. ברור, ברור. כי ברגע שאין לי כסף, בוא נגיד הם נתנו לנו כסף, איפה האוכל לילדים, איפה כל הדברים האלה, הכל נגמר, אבל ברגע שיש להם קורת מחסה, אז זה יכול לעזור למשפחות, זה יכול לעזור למשפחות איכשהו, שיהיה להם בית חם, לגדל את הילדים שלהם, זה באמת גועל נפש, אני בליבי אני בוכה, כואב לי, אני בוכה על המשפחה הזאת. איציק, ואיפה עומד המקרה שלך? אני מבין שאתה בעצם שלי... כבר הרבה זמן תובע דירה מותאמת, אתה גר בדירה קטנה וצרה, אתה לא מצליח להיכנס אם אני זוכר נכון למקלחת? אני לא נכנס לא למקלחת, היו אצלי מהנדסי משרד השיכון, מהנדסי עמידר, והם אמרו בפירוש, הדירה לא מותאמת לנכה, הם מתנכלים לאנשים, הם מתנקמים באנשים. זה גועל נפש, אבל אני רוצה שאחד מהמשפחה שם יישב על כיסא ואנחנו נעשה בדיוק מה שהם עושים לנו, נראה איך הם יגיבו אז, איך הם יגיבו. זה גועל נפש, אני מתבייש בממשלה שלי, אני מתבייש בכל ההתנהלות של המדינה שלנו בכלל. הולכים מביאים לנו שוטרים שהלכו ויעשו לנו פה סדר, מה אנחנו עושים? אגב, אתם לא רואים פה, רואים אולי 2-4 שוטרים, זה נראה רגוע, אבל כשהגענו לפה, מרחק כמה בלוקים מכאן, חונות אולי 10 ניידות, כולל רכב של עצורים, רכב גדול שאמור לפנות עצורים, הזוי. תודה, איציק, תודה, תודה, נשמה, תודה. Yeah, I'll say a few words in English because somebody is asking, we are in a... quite sad demonstration. Shabi's family is a family with 4 kids. 2 of them are blind, recognized as blind, and the father is sick. He's suffering from leukemia, and still yet. And in the Ministry of Housing, they deserve, yeah, they're first in the list, they deserve a public house, public flat, but they don't supply them such a flat. They gave them some help in money to rent a house, but it wasn't enough and they couldn't stand the price, and they just recently they were kicked out to the street, and now the family with the blind two sons and a sick father are living in a public garden in the middle of the city, and now it's a demonstration, a solidarity demonstration that in one hand is concentrating in this sad story of the family, but more generally is saying something about this very ultra neoliberal government that is about to cancel the whole national project of social housing and make many people suffer like this family. אנחנו חוזרים לעברית. מהפכה אמיתית מתחילה מהתחתית. And it's quite amazing, you know, half of this very tiny demonstration is with children. We are not more than 40 or 30 people. And look how many police. Look how many police. תראו את היסם. תראו את היסם פה ערוך ל... על מי? על ילדים. תראו את זה, פשוט עזוי. ראיתי. תראו את הבושה שנקראת משטרת ישראל והטיפול שלה בהפגנות. תראו, לובשים כפפות שיהיה להם יותר קל, לא יודע מה לעשות.
אין דברים כאלה. מה זה? הוא לא נותן, הוא אומר לי שהמדרכה היא שטח משטרתי, ואסור לעמוד עליו. אז איפה אמורים לעמוד? רק בשטח הזה. אהה, זה הזוי, והם גם לבשו את הכפפות השחורות שלהם לטיפול במפגינים, או מה? ממתי אתם מגבילים, תנועה לא בכביש? אתם לא, זה בכלל לא משהו שאתם אמורים להתעסק בו. זה גמור, אין בעיה. מתחת ל-50 איש, אתה לא אמור בכלל להגיד להם משהו. אני רוצה לראות את זה בחוק. אני רוצה לראות את זה בחוק. לא, תגיד, תראה לי את החוק. אם תראה לי את זה בחוק, עכשיו אני פונה את כולם הבית. קצת הזוי. מה, רוצה לדבר? כן. דבר, די. מה שאתם רואים עכשיו זה גדודי יס"מ ושוטרים שבאים בטענה שגם על המדרכה אסור להפגין. אני לא מבין איפה זה כתוב, על סמך איזה חוק שהם אומרים את זה, ומה מפחיד אותם כל כך שקומץ ילדים באים להפגין על הזכות שלהם לגור בבית בכבוד ולא להתפנות. הרי משפחת שבי פה בשכונה, כולם מכירים אותם, ובאו לתמוך בהם, מעט ילדים. הייתי מצפה משאר העם, ובמיוחד מהמבוגרים, האזרחים שהיו מגיעים לפה עכשיו לתמוך. אתם יכולים ללמוד מהילדים, מהרגשות, מהכאב, מה מתחולל פה. מה שקורה, השוטרים מנצלים את המצב שיש פה הרבה ילדים. מרגישים מאוד בטוחים שרוב הפעילים הבוגרים והמנוסים והמשופשפים לא פה, כי איתם הם לא יכולים להתעסק בדברים האלה. לא ברור מה יש להם בכלל להגיד לנו כשאנחנו על מדרכה, מה בדיוק הקשקוש? זה כל הנושא, אין להם מה לטעון שאנחנו על המדרכה והם טוענים את זה. כן. אתה רוצה לספר לנו למה אתה מצלם אותנו? מה הבעיה כשאזרחים עומדים על מדרכה ומפגינים? צלם אותי חופשי, בבי, רק אם אתה יכול גם תוך כדי קורדינציה לענות, זה יהיה טוב. כן, ברור שזה מסר אלים. סיגל, למה אתם מגבילים אנשים גם בללכת על מדרכה? בסדר, הנה, המצלמה מוכנת. אני לא מצלם. לא, באמת, לא בין, לא בין, לא בין, לא בין, לא בין, לא בין, סיגל, זה בסדר, אני נותן לך הזדמנות, אני נותן לך הזדמנות להגיד את מה שאת רוצה, אני לא מעוות את זה. וגם הדרישות שלהם, אני בסדר, היא פוחדת שיקפצו לכביש, אבל בין כאן לבין הכביש יש... מה, איפה אנחנו ואיפה הכביש? הוא גם לא פחד שאני אקפוץ לכביש, אני בסך הכל צילמתי, הוא דחף אותי לבוא. יעקב, אתה רוצה להגיד משהו? אני לא יודע אם יאהבו מה שאני אגיד, אבל... לא ביבי הביתה, זה לא משנה מי יהיה שם. ובטח לא עם ילדים, מצוק נבל, מושחתים. זה לא חינוך, יש בעיה של דיור, ואת הביור צריך לפתור אותה בצורה של... זה לא משנה מי יהיה ראש ממשלה, מי יהיה שר האוצר. זה עניין של מדיניות. אבל זה משנה, כי מי שיהיה שר האוצר יקבע מדיניות, לא? זה לא משנה, שר האוצר לא קובע, ומי שקובע בעצם זה הפקידים שם, שר האוצר לא קובע כלום, וזה הטעות של האנשים. זה לא היה משנה מי יהיה שר האוצר היום. אפילו אם דרעי היה, הוא היה עושה משהו אחר. אין להם כוח, לפוליטיקאים בלי הרחוב. אם הרחוב לא ייתן להם את הגושפנקה ואת הכוח לעשות משהו נגד כל הפקידים, נגד כל התקשורת, נגד כל הטייקונים, מה שאנחנו קוראים, אז אין להם את הכוח, הם לבד. בחרו בהם 500,000, אבל זה 500,000 שבבית, במקום להיות ברחוב ולהגיד להם, זה מה אנחנו דורשים. זה לא משנה אם זה דרעי או שלי, אי אפשר להביא דיור בכמויות כאלה לאנשים אם זה לא איזשהו שינוי עמוק, ולא בפוליטיקה, זה שינוי אידיאולוגי.
והאידיאולוגיה של כל הכנסת, של כל המאה עשרים חבר'ה. אז איך מביאים כזה שינוי לדעתך? השינוי זה... השיטה שלי אומרת שהממשלה זה הרחוב. אוקיי. והממשלה בעצם זה הרשות המבצעת. אם הרחוב לא יודע מה לבקש, ובהפגנה של דיור באים 50 איש, 60 איש, אז כנראה הרחוב לא רוצה דיור. אבל אם הממשלה של הרחוב... אם הרחוב ירצה דיור, הממשלה תיתן דיור. טוב, תודה יעקב, תודה. רגע, מה, זהבה? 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 רוצה לדבר? אחת הילדות? איך קוראים לך? אפרת, אפרת, את אחת מהילדות של משפחת שבי, נכון? את רוצה לספר לנו? אוקיי, אנחנו משדרים את זה לאתר של המחאה, אנשים בבית מסתכלים, בסדר? אז את רוצה לספר קצת מה... למה אנחנו בהפגנה הזאת? מה קרה לכם אולי? או... בת כמה את? בוא נתחיל בבת כמה את? בת 11 וחצי. אוקיי, כיתה עולה ל? וב? אוקיי. שלוש דירות! שלוש דירות! משרד השיכון, אנחנו היינו אצלם הרבה פעמים, הם גירשו אותנו משם, מה לעשו לנו? וכל אדם מקבל במדינה הזאת בית, ורק המשפחה שלנו חגו ברחוב. ואני מבין שאתם משפחה שיש בה שני ילדים שהם לקויי ראייה, נכון? והם צריכים דירה מותאמת, ואבא שחולה עכשיו גם, נכון? והם צריכים בעצם דירה מסוימת. הם נתנו לנו מספיק הרבה דירות, וגם מה שהיה בעיתון עם השתי כיורים, וזה, זה סתם היה הכל שקר. אוקיי, שקר הכל. מה קרה באמת? את יודעת להגיד? הם לא נתנו לנו בכלל 8 דירות, והם לא נתנו לנו דירה עם שתי כיורים, ואם הם היו נותנים, אם הם היו אפילו נותנים דירה עם כיור אחד, היינו לוקחים לנו שלא. ואני מבין שבעצם לא נתנו דירה, נתנו איזשהו סיוע בשכר דירה שלא הספיק, וגרתם בדירה ששכרתם לבד ולא הצלחתם לעמוד בתשלומים, נכון? והיא עכשיו רוצה לגור בשכר, כי לא נתנו לה, לא נתנו לה, היא רוצה עכשיו, מעכשיו, לעבור לבית, אני לא רוצה לתת לך דירה. אפרת, את יכולה לתאר את ההרגשה אולי של עכשיו פתאום לגור עם בית? בית זה דבר מאוד פרטי, בית זה דבר שלא כל מי שעובר מהרחוב רואה את מה שיש בפנים, ובעצם עכשיו הבית שלכם הוא בחוץ, כל מי שעובר בגן, הכל גלוי. איך זה מרגיש פתאום לבלות את החופש ככה במקום? זה לא כיף. אוקיי. זה לא נעים. זה נורא עצוב. זה מבאס. ו... זה אסלים! דיור ציבורי! אם מישהו אולי במשרד השיכון היה שומע אותך עכשיו, מה היית רוצה להגיד לו? דורש! דיור ציבורי! מהפכה! ומה היית מבקשת אולי? שתחילו להתייחס כאן, מישהו שגרם ברחוב. מהפכה אמיתית מתחילה מהתחתית! מהפכה אמיתית מתחילה מהפכה אמיתית מתחילה מהתחתית! מהפכה אמיתית מתחילה מהתחתית! כל העולם כולו גשר צעניות! מגן, אתה מדבר איתנו? אני חוזר, אני מעדיף שלא, אני חוזר למשפחה, הבטחתי להם, לעשות להם תפילה ביחד. אמרתי להם שבדקתי איתם מה אפשר לעזור, חוץ מאשר החיבוק. חוץ מאשר הקטע של יופי, אנשים באו לעזור. איפה הדלת שזרקה אותם החוצה? אז הם מביאים לי מסמכים לשם עכשיו. אמרתי להם שאני חוזר, גם למסמכים, גם כי חבר'ה אופנוענים שבדרך לשם, וגם נעשה תפילה. נעשה תפילה פשוט. ואז נראה מה הבעיה, כי יכול להיות שהבעיה היא פתירה. יש פה גם בן אדם אחר, זה שיריין אותה עם כיסא גלגלים, הוא גם כן עומד להיזרק לרחוב. אז אמרתי לו, בוא נבדוק מה אפשר לעשות למענך, זה 14,000 שקל. של המידע, שבלחץ ציבורי יכול להיות פתיר. בוא נבדוק, אל תחכה להיזרק לרחוב. לצערי, המאבק החברתי הגדול הוא נתקע בחמלה של כל האנשים שמתפזרים לחבק אנשים, לאסוף אנשים שנשברו כבר, אבל זאת החמלה. אנחנו צריכים לאחד את כל הכוחות שלנו ואת כל האנשים. אחרי אני נוסע לבאר שבע, אני גם אפגש שם עם שואלי המדבר. שואלי המדבר זה קבוצת אופנוענים שמאוד עזרה לי במאבק החברתי למען שדרות. ופשוט לאחד את כל הכוחות לשינוי חברתי. תודה, תודה מגן, תודה. בן דארי מקבוצת לאהוב. פשוט נראה לכם את הסוללת שוטרים שעומדת כאן מולנו עם פחות שחורות ומבע שפת גוף, אתם יודעים, מאיימת כזאת, מול מי? מול ילדים. ואיזו סיבה? לא ברור, אף אחד לא הולך להתפרץ לשום כביש. העם דורש דיור ציבורי! דיור ציבורי! דיור ציבורי! דיור ציבורי! דיור ציבורי! דיור ציבורי!
רותי, דברי איתנו קצת. מה? דברי איתנו קצת. לא דיברתי איתך כמו. אני יודע, אבל כל יום יש צריכים חדשים. דברי, לא צריכים. אנחנו כאן ובשבוע מאוד קשה, שהוא לא רק, הוא גם מציף את הסיפורים האישיים המאוד קשים, אבל הוא גם מעלה את הבעיה הלאומית של חיסול הדיור הציבורי שבעצם עומד פה על הפרק, נכון? הוא מעלה בעיה יותר חמורה. את הבעיה שבעצם משרד השיכון פותר את עצמו במתן סיוע בשכר דירה שאינו מספיק לאף אחד. יש משפחות שהן באוהל, משפחת שבי עכשיו היא באוהל. יש המון משפחות שלא מגיעות לאוהל, הן נודדות בין משפחות ובין חברים. פגשנו עכשיו עם אחת הורית עם 5 ילדים, שאיכשהו גרה אצל אחיה. היא מקבלת 1,400 שקל לחודש סיוע בשכר דירה, זה בדיחה. זה פחות ממה שנתניהו מוציא ביום על גלידה. כן, וזה מספיק אולי לשכור חדר, או גם לא. אפילו זה לא. חדר בדירה, לא חדר לבד. הסיוע בשכר דירה זה מין הסוואה. הסוואה לאמירה, אתם מעניינים את התחת שלנו, תגורו איפה שאתם רוצים, זה לא מעניין אותנו, אנחנו לא חייבים לכם כלום. וזו הבעיה העיקרית עם הסיוע בשכר דירה. הסיוע בשכר דירה היה צריך להיות פתרון זמני, עד למתן דירות. לא סתם הם רוצים את הסיוע בשכר דירה, כי זה מאפשר להם בדיוק את זה. מה, את ה... מאפשר להם להתנער מהאחריות, להגיד לאנשים... להפריט את האחריות, לא רק את הדיור. זה יותר גרוע מזה, אז אנשים מתחילים עם תפסים, ולא מילאת את הטופס הזה, ולא הבאת את הנייר הזה, ואף אחד לא יכול לעקוב אחריהם, אף אחד לא יכול למחות נגדם. המעבר לסיוע בשכר דירה, קודם כל כוונתו לדעתי, לגמור עם המאבק. פשוט ככה, לפרק את הקהילה. כי עוד פעם, למאהל אנחנו מגיעים. יש הרבה הרבה אנשים שאנחנו לא יכולים להגיע אליהם. ומשרד השיכון מתעמם. ולראות משפחה עם שני ילדים עם תעודת עיוור, ואב חולה ואמא חולה, מה הם יעשו בחורף? את שר השיכון זה לא מעניין. את שר האוצר זה לא מעניין. הם רוחצים בניקיון כפיהם, אין תקציב, אין תקציב, אין תקציב, כי התקציב יחול לדברים אחרים. נקודה. זה הולך לזה שבעצם יש לך ממש תוכנית להגיד... משרד השיכון מנסה לחסל את הדיור הציבורי בלי להגיד מחסלים את הדיור הציבורי. המאבק די הצליח מהבחינה הזו שהם גילו שזה לא יעבור להגיד שקט. לפני יומיים אורלי לוי אבוקסיס עשתה שערוריה בממשלה עד כמה שהבנתי בישיבה שהייתה אמורה לדון בחוק הזה וסופיה לנדרובר, אני רוצה להזכיר שיש 30,000 אנשים שיצאו מחסות משרד הקליטה, הם זכאים לדיור ציבורי. יש גם 3,000 ממתינים חוץ מזה, אנחנו מגיעים לעשרות אלפים שגם זה בקריטריונים מאוד מחמירים, כי בעצם... וזה בדיוק, וזה רק באמת למתנים הקשים ביותר, אז נחשוב מה עם המתנים הרגילים גם. שהם גם קשים, אם אחד הורית עם שני ילדים זה לא מספיק קשה, אם אחד הורית עם 3 ילדים... זה קשה, והיום גם משפחה עם שני ילדים זה קשה. כי מה שהם מתעלמים זה שהם יצרו מציאות שלא אי אפשר להתקיים בה, זה לא רק דירה. כל המציאות שלנו היום היא מציאות שאף אחד לא יכול להתקיים בה, והם מתעלמים עם זה ומנסים לבחוק את זה. אז בכל אופן, החוק בינתיים לא נדון על ידי הממשלה. אנחנו מקווים שהוא לא יגיע לכנסת הבאה, ואנחנו נמשיך לנהל את המאבק בניסיון לחסל את החוק הזה. כן, מעבר לזה, זה פשוט כל פעם שובר את הלב מחדש, לראות את ה... לא יודע, לראות את הבית, שזה דבר כזה אינטימי, לראות את הפנים הופך להיות חוץ. זאת אומרת, הדברים הכי אינטימיים שם, שולחן האוכל, הבגדים, האמיתות... לא, לא אינטימי. אני מדברת על ביטחון בשכר בקורת גג. זאת אומרת, לממשלה הזו יש אינטרס להשאיר את כולנו בחוסר ביטחון ובפחד. ואסירי תודה על הפירורים. לא, אבל משתמשים בפחד בשביל לנהל את כולם. אז תפחדו מאיראן, ותפחדו מהפלסטינים, ותפחדו גם שלא יהיה לכם קורת גג, ותפחדו שלא תהיה לכם עבודה. ותפחדו שיפטרו אתכם מהעבודה, אז תגידו תודה לעובד קבלן ש... ותפחדו שלא יהיה לכם ממה לאכול. זה מה שמשמר את השלטון שלהם. זאת אומרת, בגדול הם עושים מה שהם יכולים לשמר את השלטון שלהם. ואינשאללה שמישהו יעיף אותם משם, אני מקווה שאנחנו... תודה, רותי. צוות דיור ציבורי. תודה. רגע, רותי, אולי נזכיר גם שזו הפגנה ראשונה השבוע מבין 4 או 5. את יכולה לספר על הפגנות? יש סדרת הפגנות שחלקן במקומות של מאהלים, של אנשים שנאלצו לעבור לאוהל. כמו כאן. כמו כאן.
בחלקן, בקריית שמונה, באילת. את יכולה למנות את האירועים או את אלה שאת זוכרת? מחר יש בירושלים נדמה לי, נכון? יש את קריית שמונה, יש את אשקלון, יש בחיפה מאהל של פעילה, שתי פעילות מחדרה, פעילות מופלאות, שרון הגוריאן ודינה, שפותחות מאהל בחיפה. זאת אומרת, זה שבוע שבא לזעוק, אנחנו לא... הם עושות את זה בחיפה, כי שם זה המשרד המחוזי של משרד השיכון, אבל הם בעצם שתיהן פעילות למען דיור ציבורי בחדרה, שזו העיר שלהם. ושתיהן אמהות חד-הוריות, קשות יום, ולא מגיע להם דיור, כי אין להם מספיק ילדים, לפי הקריטריונים הנפשיים. זה יותר מסובך, אבל תשמע, גם מי שמגיע לדיור לא מקבל. נכון, הנה, ראינו. המשפחה הזו היא מקום ראשון. אין. קודם מסלקים, ואחר כך אומרים אין. זאת אומרת, אז אנחנו אומרים, הגרוע הוא שבמקום שאנחנו נריב שיקנו עוד דירות, אנחנו רבים שלא יחסלו את מה שיש. זה אבסורד. ואינשאללה, כמו שאמרנו, אורי, אל תדאג, גם אתה תישאר בלי גג. אורי זה אורי אליצור, שר השיכון. אורי אריאל, שר השיכון. בדיוק, אינשאללה שאור ועוד כמוהו. נבוא להפגין אותם שלא לא. אנחנו נתמוך בהם, אנחנו נהיה סולידריים כלפיהם, לא, הפוך זה לא קורה. תודה, תודה אותי. איזה ממשלה שמושחקים. רגשתי בענף של בית שזה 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 איזו ממשלה של מושחתים. שמואל, בא לך לדבר איתנו קצת, להגיד איך אתה מרגיש כשאתה רואה פה את המשפחה הזאת, הילדים האלה. תראה, מה להגיד לך, זה כואב הלב. כואב הלב לאן, לאיזה שפל הידרדרה המדינה שלנו. פעם הייתה לנו מדינה אחרת, מדינה עם סולידריות חברתית, מדינה עם מצפון, עם אכפתיות, הפכנו להיות למדינת מפלצת. צר לי להגיד לך, זה צריך להיות מפלצת כדי להביא ילדים כאלה לרחוב. אין לי מילים לתאר את הרוע של הממשלה הזאת, את האטימות. מה עוד להגיד לך? פשוט אטימות. נפלנו על ראש ממשלה שהוא מהגרועים ביותר שהיו למדינת ישראל מאז גבעתה. זה ראש ממשלה שהוא אויב של העובדים, אויב של השכבות החלשות, רע לחברה, אסון. אין לי מילים לתאר. כל יום שראש הממשלה הזה יושב על כנו, זה חורבה למדינת ישראל. הוא צריך ללכת הביתה. שמואל, בדרך כלל אנחנו נפגשים מדי יום חמישי בהפגנות מול השר לפיד, זה קצת... אתה מרגיש שזה המשך של זה? בוודאי שזה המשך. זה עוד חלק מהשערוריה של ביטול חוק הדיור הציבורי, לאן הם רוצים להגיע? לאן חוק הדיור הציבורי ישנו מעד מבזה של המדינה? מאות אלפי אזרחים שעלו לארץ מכל כתלי תבל חיים בדירות שבמקור הן דירות עמידה. זה הבסיס של הציונות. מה הם רוצים? להפוך אותנו למדינה של קפיטליזם חזירי? זה לא מתאים לארץ הזו, זה לא מתאים למדינה הזו. מה זה פה? מה הם מרוויחים מחיסול הדיור הציבורי? אני לא מבין, הרי זה לפגוע בתחתית שבתחתית של החברה. זה עבריינות לשמה, אין לי מילים לתאר את זה. ילדים כאלה שיגורו ברחוב באוהלים בשנת 2013, מה קורה פה? מה זה ראש ממשלה אטום, מטורף? מה קורה פה? צריך לי שאני מתרגש, אבל זה מאוד מרגיש. זה מאוד מעלב. מאוד מרגיש. תודה שמואל, תודה. תודה. ומגיעים לפה עוד ועוד אנשים שהם בעצמם נפגעי דיור ציבורי, אנחנו ככה ננסה לדבר לפחות עם חלק מהם, אנשים שנאבקים בשביל עצמם, אבל חשוב להם להיאבק גם בשביל אחרים, והם כאן. איציק, מה העניינים? אני מראיין אותך קצת, בסדר? אנחנו עם איציק מנשה מגבעת שמואל בעצמו, בעצם נאבק עכשיו על דיור ציבורי ועל זה שרוצים לפנות אותך מדירה, ואני רואה שבתוך המאבק שלך מצאת זמן גם להגיע כאן ולתמוך
גם במשפחת שבי וגם אולי, מה, למה היה חשוב לך לבוא היום? קודם כל חשוב לי לבוא, קודם כל חשוב לי לבוא, קודם כל שאנשים... צלם לך, אבל על הרקע גם הילדים. אוקיי, שאנשים, יהיה להם פה איפה לגור, אנשים פה גרים בגן, ודבר לא יאומן. אני תמיד אמרתי במצב שלי, שאני לא אגיע למצב שאני אישן באוהל, ולצערי אני צריך לראות את זה אצל חברים. אני באתי פה קודם כל לתמוך ולעזור ולקוות שבאמת שר השיכון יתעורר וימצא להם פתרון מיידי. איך אתה מרגיש עם כל, אתה יודע, התימות המערכתית הזאת? כי כל משפחה והסיפור שלה, אצלך הם לא מקשיבים לסיפור שלך ורוצים לפנות אותך מהדירה. כאן יש שני ילדים עיוורים ואבא חולה לוקמיה וזה לא מזיז להם והם עכשיו כאן בגן ולא תורכים, למרות שהם ראשונים ברשימה, לא מוצאים להם דירה. איך זה מרגיש כל הסיפורים האלה? לאיציק עטיה יש דירה לא מותאם, הוא נכה ויש לו דירה שהוא לא מצליח להיכנס בה למקלחת ולשירותים ולא מוצאים לו דירה ואומרים שהוא שקרן ובעייתי ולא יודע מה. איך זה מרגיש להתקל במערכת כזאת? הבעיה היא במערכת שיש יותר מדי בריונים במערכת הזאת. כן. המערכת הזאת היא מראה את הבריונות שלה, אם זה משרד השיכון, אם זה משרדי עמידר, הם פשוט לא מתייחסים לאנשים שלהם, הם לא מעניין אותם, אדם אחר שישמע סיפור של משפחה הזאת יישב ויבכה. מבחינתם אין להם לב, הם לא מתייחסים, לא אכפת להם, הם לוקחים את הבן אדם כמובן מאליו, הם לא מוצאים פתרונות לאף אחד. וכל הסיפור הזה שאין דירות זה שקר אחד גדול. אני מכיר כמה דירות שכן יכולים להתאים לזוגות, וגם שהיינו בוועדה בכנסת, שר השיכון אמר, מנכ"ל שר השיכון אמר שיש דירות, יש לו שתי דירות מאוכלסות על ידי איזה דיירת שהיה איזה תלונה. אז תמיד כשמגיע תקשורת ומגיע נושא ומגיע רעש, הם מתחילים להתעורר ולהגיד, רגע, הנה יש דירה מתאימה, למה נתנו לבן אדם לגור חצי שנה בגן ציבורי? כן, ואנחנו גם יודעים שחלק מהדירות משמשות לא למטרה המקורית שלהם, שהיא שיכון של דיור ציבורי, אלא נותנים אותם לכל מיני עמותות, לכל מיני ארגונים. ברור, יש הרבה עמותות וארגונים שמקבלים בית ניסיון ובית בעבודה שלהם, והם מקבלים דירות בעצם שהן מיועדות לדיור הציבורי, והם מקבלים אותם על זה שהם עובדי מדינה או עזרה וכאלה. אני חושב שהאנשים באמת צריכים להתעורר ולהוציא את המשפחה הזאת קודם כל מפה לדירה מתאימה, ואני מקווה גם שיפתרו את כל הבעיות הכלליות. ולא יחסלו את הדיור הציבורי. ולא ינסו לחסל, כי זה נראה כאילו, שלא מתייחסים למשפחה כזאת, זה נראה כאילו מחכים שהחוק ייכנס בכנסת לגבי הביטול דיור הציבורי. איציק, מבחינתך, אתה יודע, שר השיכון כל הזמן מדבר על זה שאין בעיה בעצם, או לא יודע, מנכ"ל משרד השיכון דיבר על זה שאנחנו עכשיו רוצים לעבור למודל חדש שמתאים יותר לימינו, עזבו אתכם דיור ציבורי, אנשים יקבלו סיוע בשכר דירה, זה יכול להוות פתרון מהניסיון שלך? אני חושב שזה דבר מאוד מאוד גרוע. קודם כל, לנסות לתת סיוע בשכר דירה לאנשים. כי פשוט אנשים שמקבלים דירה בדיור הציבורי הם בעצם אנשים קשי יום. ואנשים שממשיכים לחיות ומביאים משפחה ויש להם ילדים, והם צריכים לדאוג שמחר בבוקר שהילדים שלהם במצב שלהם, הנוכחי, יהיה להם קורת גג ויהיה להם בית. קורת גג קבועה, תמיד כאילו. וברגע שיהיה סיוע בשכר דירה, אז יראו שהבן אדם הוא לא עומד בתקנון, שגם ככה וככה התקנון הוא מאוד מאוד גבוה לארבעה ילדים ומעלה. ואז יתייחסו למשפחה כמשפחה צעירה ולא יקבלו שום זיכוי כדיור, כדייר ממשיך או כבן ממשיך שיוכל להתגורר ויהיה לו קורת גג אמיתי. והם גם יצטרכו להתמודד עם שוק חופשי שהוא לא תמיד כל כך מתלהב להזכיר לאנשים שלא יכולים לתת כמה חודשים קדימה, שאין להם צ'קים של ביטחונות, שאין להם כרטיס אשראי או לא יודע. זה הבעיה העיקרית שבעצם כולם מפחדים ממנה וכולם, והנה התוצאה. אתה בעצם צריך להתחרות במשפחות היותר עמידות כלכלית שמתחרות על אותם דירות, ובעל הבית יעדיף אותם מאשר מישהו שאולי יש לו חשבון מעוקל בהוצאה לפועל או... אנחנו פשוט לא יכולים, ברגע שאנשים נלחמים בנושא של עמידר, עמידר ומשרד השיכון, יש להם פטנט, הם עושים לך הוצאת לפועל על כל הדברים שיש לך, על אם זה חשבונות בנק והכל, וגם כשאתה יוצא מהנושא... בוא נדבר ונתקדם, כי המדינה ברחה לנו. וגם כשתובעים אותך בסוף, תובעים אותך בסוף, ואתה באמת מגיע לנושא של הדיור הציבורי, מגיע לנושא של משפט, אתה גם אם אתה נזרק, אין לך דרך להשכיר דירה. כי אתה פשוט נמצא תחת לחץ של משרד השיכון, שהם רוצים כספים, על כספים, על דברים שבעצם מביאים למצב שבן אדם שהוא מגיע לפת לחם לפעמים ולשיגעון, ולא שמענו, יש המון סיפורים. היום דווקא שמענו איזה סיפור של מפתח שירה בעובדים שלו, אלוהים יודע מה הסיבה. אבל עדיין, כאילו, אנשים מגיעים לא רוצים להגיע למצב הזה, רוצים לעבוד בכבוד, לחיות ולהמשיך את הדור של המשפחה שלהם. והיה עד עכשיו. איציק, ומה, איפה, ככה, לא כל הצופים שלנו זוכרים את ה... או עקבו ומכירים את הסיפור שלכם, איפה הוא עומד עכשיו? בעצם אתם הגעתם למצב שלמרות שאתם עונים על כל הקריטריונים לגור בדירה של דיור ציבורי, רוצים לפנות אתכם ממנה, וכרגע זה עומד בבית משפט, נכון? נכון, כרגע
בית המשפט העליון לענה לתשובתנו, כן, לעתירה, שהמון אנשים ועורך דין שעזר לנו בהתנדבות ועשה לנו את כל הנושא הזה. בית המשפט התעורר, התערב בנושא והחליט לעצור את הפינוי. בינתיים הוא עצר את הפינוי לבדוק את העניין. לבדוק את העניין בשביל להבין מה משרד השיכון רוצה מאיתנו ולמה לא עוברת, למה הדברים לא נעשים כמו ששר השיכון עטיאס בזמנו ותפקידו הבטיח בבמת הכנסת. אבל בעצם בשלוש שנים האחרונות, במיוחד בחצי שנה האחרונה, אתם חיים בסיוט. אנחנו חיים בסיוט כבר שנתיים, מתמשכים בכל הנושא של הדירה, כי כל פעם מכניסים אותנו לתסבוך חדש. ושם בעצם אנחנו עוד פעם נכנסים ללחץ, נשארים בבית, דיכאון. היית צריך להתבצר, לא רואים את הילד. התבצרתם, ובעצם כשהתבצרתם, לא רציתם שהילד יראה את ה... היו, בפעמיים האחרונות עשו לכם, הוציאו לכם צו פינוי גמיש, זה איזה מילה נקייה למשהו די נוראי. שהוא, יש שבועיים שבהם הם יכולים להגיע בכל רגע, אתם לא יודעים מתי הם יגיעו, כשהם מגיעים הם הרבה פעמים אלימים, ובעצם לא רציתם שהילד שלכם יהיה שם ויראה את זה, ונאלצתם בעצם להיפרד ממנו ולהשאיר אותו אצל... נאלצתי להיפרד מהילד למשך שבוע וחצי, שבוע ואחר כך היה הפסקה, ילד שלי בן ארבע, זה היה מאוד קשה, היום אני מרגיש את זה עד היום, את הלחץ שהוא כל הזמן רוצה קרוב לאבא, הוא מפחד שאבא ילך. חושש מה... שיתושש מכל הנושא של שהוא עבר, כי בעצם הוא יצא שהוא לא ראה את אבא. לא ביום ולא בלילה. וזהו, כרגע אנחנו מקווים שבית משפט באמת, עם כל הכבוד, ייתן לנו את האפשרות לערער על ההחלטה בבית משפט עליון. והצדק יצא, עזרת השם, ויבינו שבאמת מגיע לנו, כי לפי החוקים הם בעצמם יודעים שלפי התקנון מגיע לנו, כל דייר עד 2009, אם אני לא טועה, זכאי לדיור ציבורי כבן ממשיך. כן, וצריך להגיד שהפסדתם בעצם בגלל שהייצוג המשפטי שלקחתם היה, התברר בסופו של דבר כלא מאוד מתאים, נכון? העורך דין שעבד איתכם לא הכיר מספיק את החוקים ולא ייצג אתכם כמו שצריך. בהתנדבות, בעזרה. הוא הגיע עם רצון טוב, אבל הוא לא הכיר את החוקים, ולכן הוא בעצם לא טען את הטענות הנכונות, ככה לפחות השופטת אמרה במשפט. למה אתה לא טוען את הטענות הנכונות? ושם הבנו שכבר אין לנו הרבה סיכויים. וחיכינו לשופטת, שהשופטת תיתן לנו את האפשרות, כאילו... במערכת, למרות שהנתונים האלה ידועים לה, היא לא מנסה לתקן את זה, אלא היא מתעסקת בפרוצדורה. הפסדתם במשפט, גמרנו, הפסדתם במשפט. בדיוק, התירוץ היחיד של משרד השיכון והמידע כרגע, זה תמיד בכל הבקשות ובכל הכתבים שיעשו כתבה וביקשו תגובה, הוא שבית המשפט פסק, וככה היה ב-2009, שזה... בבית המשפט ברחובות, למרות שלא נתנו לנו אפשרות לערער במחוז. כן, וזה הזוי, כי זה מציאות עגומה שבה מוציאים משפחה נזקקת אחת לדיור ציבורי כדי להכניס משפחה אחרת, זאת אומרת, מחליפים... בתקווה שבאמת הדירות האלה באמת ילכו למשפחה... לא, אבל גם אם כן, אפילו אם כן. אבל גם אם כן, אנחנו... אז מה הרעיון להוציא אותך לרחוב ולהכניס משפחה אחרת? אפילו אנחנו נתנו את האופציה הזאת שאנחנו מוכנים לוותר על הדירה, ותמורת דירה יותר קטנה בקומה, מכיוון שזה עכשיו דירת נכה, דירת נר. ואנחנו אילנו את ההצעה הזאת שאנחנו מוכנים לוותר על הדירה לתמורת דירה חילופית, כרגע אנחנו לא קיבלנו שום תשובה. לא הגיבו אליה. שזה גם, צריך להגיד, חלק מהמדיניות של עמידר, לא להגיב לפניות של אזרחים, גם כשהם רוצים לברר חשבון או לשאול משהו, זה לא מגיבים. כאילו, אתה יכול לשלוח מכתבים, אתה יכול להתקשר, לא מגיבים, נכון? לא רוצים להיפגש. לא מנסים לתקשר איתך, פשוט תמיד עונים את התשובה. היה משפט ב-2009, וככה פסקה השופטת, ומבחינתם זה נסגר. אפילו שבכל הבקשות, גם למחוזי וגם לעליון, שבעצם לא הצלחנו להשיג עורך דין טוב, מכיוון שהמצב הכלכלי שלנו היה קשה, ולכן זה היינו גרים בדירת עמידר כל החיים, כי זה בעצם, זה המצב המשפחתי שלנו, היה תמיד שאבא ואמא היו בחיים. טוב, תודה איציק, תודה ששיתפת אותנו, וגם שאתה סולידרי. אנחנו צעדנו כאן ככה להפגנה, לרחוב הראשי, ואנחנו חוזרים עכשיו לגן חללי מינכן, כאן בפתח תקווה, שבו חיה עכשיו משפחת שבי, מאז שהיא פונתה לרחוב. לבית המשפט שעשתה. עמית, אתה רוצה לדבר איתנו אולי? בטח, כן. מה? עמית, צוות דיור ציבורי. מה? זה מצמרר להיות פה, לא? מה? זה מצמרר להיות פה, לא? בואו נלך ונדבר. זה נורא והיום. אתה שוב פעם, אנחנו עומדים במצב שאנחנו רואים עוד משפחה שנמצאת ברחוב ונמצאת בגינה. כן. באמת.
ואתה יודע, דברים באים מלמעלה. אבא עם לוקמיה ושף וילדים עם... שניים מהם לקויי ראייה. שניים לקויי ראייה. ולא יודע, אני חושב בתור מישהו ששפר מזלו יחסית, אני חושב שאנחנו בתור חברה צריכים לטפל באנשים שמזלם לא שפר עליהם. ועצם זה שבסופו של יום האנשים האלה נזרקים לרחוב, למרות כל המיסים הסופר גבוהים שאנחנו משלמים, שבכל מקום לא מפסיקים לגבות מאיתנו עוד ועוד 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 ועוד, ואנחנו לא מסוגלים לדאוג לחברה שלנו, אז אני לא יודע, המדינה הזאת פושטת רגל, וכל יום שעובר פה זה רק נהיה יותר ויותר גרוע. ומספקים בתשובות שכאילו נראה לי האזרח הממוצע מקבל אותם כסבירות, הם אומרים בסדר, אנחנו מחסלים את הדיור הציבורי, אבל אנחנו נותנים סיוע בשכר דירה, זה יותר מותאם לזמן של ימינו, אנשים אוהבים חופש. ברור שרוצים חופש, זה הרבה הרבה יותר הגיוני. מה שיוצא מתוך זה, זה שכל האנשים האלה, עזוב את זה שיש בעיה, הבעיה הראשונה היא שאנחנו מדברים פה, מי שזכאי לדיור ציבורי, מי שמקבל סיוע, יקבל גם סיוע בשכר דירה, מדובר בשכבות הכי מוחלשות בחברה הישראלית. אנשים שאין להם חשבונות בנק הרבה פעמים, יש להם עיקולים, יש להם חובות. אנחנו יודעים הרי שהוצאה לפועל פתחה תיקים מול, כמה יש לנו? 2 מיליון? אני לא זוכר כבר על מה מדובר. אנחנו מדברים על מספרים מטורפים הרי. ואנשים האלה באים מהשכבות אוכלוסייה האלה. אין להם יכולת להשיג ערבויות. אנשים לא מזכירים להם בכלל דירה. הם בעצם צריכים להתחרות באנשים שמגיעים עם מצב כלכלי. עזוב, זה עוד, אנחנו שני צעדים קדימה, אני אגיע גם לשם, אבל קודם כל הבסיסי, רוב האנשים האלה אין להם יכולת בכלל לממש את הסיוע בשכר דירה, מכיוון שהם לא מסוגלים בכלל לזכור דירה בשוק החופשי. כן, כי מבקשים הם ערבות, כי מבקשים הם לפעמים לשלם כמה חודשים קדימה והמשרד לא גמיש. לתת צ'קים, ואין הרבה אנשים אין להם פנקסי צ'קים, ובעלי הדירות בכלל לא רוצים את זה, כי השוק כל כך תחרותי היום, כי יש לנו מחסור. הם יעדיפו סוחרים יותר בטוחים, יותר... בעצם להפקיר אותם ולזרוק אותם, להתמודד עם כוחות השוק. נכון, ומעבר לזה. להתמודד עם חסדים של משכירי דירות. בוודאי, זה החלק השני. החלק השני גם זה... וזה משפחות עם ילדים שמאבדים את הביטחון הדיורי שלהם. ילד לא צריך כל שנה לא לדעת אם הוא יגור באותה דירה או לא. לגמרי, לגמרי. ואתה רואה פה מצב בעצם שאנחנו מגדלים דור שני, שלא אני ורוב המשפחות האלה... הם כבר דור שלישי ורביעי הרי. כי המשפחה זרקה אותם עוד כשהם עלו לארץ רובם. זה, ומעבר לזה שברגע שכל האנשים האלה עכשיו יצטרפו לתוך המעגל, יצאו מהדיור הציבורי, יקנו להם כסף, הם יעברו לשוק החופשי והתחרותי הנפלא שמארגנת לנו הממשלה, מה שיקרה זה שגם הביקוש יעלה עוד, כי חס וחלילה זה לא שהביקוש כרגע הרי הוא מספיק, צריך יותר ביקוש, כדי שהשוק יוכל לצרוך קצת יותר והמחירים יוכלו לטפס עוד יותר למעלה. ואז מכיוון שהסחירות תעלה, אז גם המחירים של הדירות גם יעלו, והמצב יהיה הרבה יותר מסובך אחרי זה לקנות עוד דירות. הפתרון החכם והנכון שעובד ברוב המדינות המערביות שבעולם שלנו, זה פשוט לבנות ולהגדיל את מאגרי הדיור הציבורי. דיור ציבורי מגדיל את מצאי הדירות, מצמצם את הביקוש בשוק החופשי, והכי חשוב, הוא באשכרה נותן לאנשים שפחות שפר עליהם מזלם, אפשרות לקורת גג, שצריכה להיות זכות יסוד של כל איש ואישה על פני האדמה. כן. ויש פה דבר נורא נורא חשוב. תודה, עמי. בכיף. חשוב להזכיר אותו, מה שנקרא שהממשלה עושה כל מה שהיא יכולה בשביל שהאנשים האלה יהפכו לשקופים. היא מנסה ליצור מצב שבו כבר תהיה שחיקה בכאב על האנשים האלה ושיפסיקו להסתכל עליהם. וצריך לחשוב גם על זה. מה, כאילו, איך חושבים על זה? איך אומרים, תקשורת מחפשת רק מישהו עם מקרה ריק. אוקיי. אנחנו צריכים להבין, וזו אחת הסיבות שאנחנו צריכים לבוא לכל מקום כזה. לדעתי זה המאבק הנכון. לא הפגנות גדולות, אלא לבוא לכל מקום כזה, כי הממשלה רוצה ליצור מצב שאנשים יגידו, טוב, שמענו את הסיפור הזה, שמענו את הסיפור הזה, הלב שלנו כואב, הלב שלנו כואב, די, חלס, עזבו אותנו. עזבו אותנו, כן, בדיוק. ככל שהסיפורים, אני רואה מה קורה למשל עם התקשורת, שהם פחות ופחות, הם מחפשים סיפורים יותר ויותר מדממים. כן. וזה גם חלק ממדיניות לדעתי. כן. זהו. תודה רותי. תודה. עצוב. הנה, מגן דארי הגיע לפה עם הגיטרה קצת להרים את המצב רוח, גם את הרוח. כמובן שזה כואב ועצוב. סליחה שאני... שבי היקרה, הגילו פה הרבה אנשים. זה רק הניצוץ הקטן של אנשים שבאים לתמוך במאבק שלכם בזה שלא יכול להיות שמשפחה תזרק לרחוב. אז אנחנו קודם כל ביום שישי הקרוב, תקשיבו כולכם, עושים פה קבלת שבת ויגיעו אנשים מכל הארץ ואופנוענים מכל הארץ, יביאו אוכל שתייה ופה תהיה קבלת שבת ברחוב, גם אנחנו ברחוב. דבר שני, ריבונו של עולם,
בגלל... דבר שני, ריבונו של עולם, בגלל... בגלל שאנחנו עם מאמין, ובאלף בית ג' אנשים עלו למעלה למעלה להירות, א', שימו לב, א', אהבה, א', אמונה, א', אמת, א', אחדות, א', אבא, אמא, אדמה, אוויר, א', אלוהים, אנא בכוח, גולת ימינך, תתיר צרורה, בשקט, אין לי מיקרופון, נעשה למען, למען ישועה למשפחה הזאת, תעזרו לי בשקט. אנא, אנא בכוח, גולת ימינך, תתיר צרורה, חבר עינה, עמך השכבנו, תהרנו, תהרנו נורא. אמא מכור אכולת ימיכה, תתיר צהורה. קבל עינת עמך השכבנו, תראו את החוצפה של המשטרה בתוך גן ציבורי, שמים אותנו בווידאו כאן, מעבדה לזיהוי פלילי, פשוט הזוי. ברחב תערב, החמץ יתקתך, תמיד גומלב, חסין קדוש, חסין קדוש, ברוב כוחה, תקבל, ושמע זעקתנו, יודע, תעלומות, אנא שירו. אנא בכוח, ריבונו של עולם, מה בסך הכל ביקשנו ממך? שאנשים יחיו בכבוד, שאנשים לא יזרקו לרחובות, וזה לא רק אנחנו, זה הדוח של הביטוח לאומי שאומר ש400,000 ילדים הולכים לישון רעבים כל לילה. זה לא אנחנו, זה הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה שאומרת שחצי מיליון אנשים ירדו מתחת לקו העוני. שבתנו שבל, הוא שמע את הקדנו, יודע. אנחנו אומרים לך, יואב יקר ומשפחת שבו, שפה מצלמים את זה, ביום שישי הקרוב אנחנו נגיע אליך לקבלת שבת, הרבה מאוד אנשים שיראו לך שאם הממשלה שלך, אם המנהיגים שלך לא יודעים להגן עליך, אז העם שלך יודע מה זו ערבות הדדית, והעם שלך יודע מה זו סולידריות חברתית. אנא בכוח כולת ימינך, תתיר ברורה. ריבונו של עולם, עשה למען כולתך, עשה למען כיסאך, עשה למען השם שלך. והרי ידוע שכל המבקש על חברו נענה תחילה, וכל מי שהגיע לפה הגיע למען האחר. ריבונו של עולם, תבורכו כולכם. והגיעו לכאן אנשים שבעצמם מתמודדים עם פינויים. רואים כאן את... יום שישי, אנחנו פה. הם המשפחה. זה ילדים, אה. אנחנו נוסעים בשבת בכל מקרה. אפשר להקדים את זה ללפני, אפשר להקדים את זה לפני. הם לא מחללים לפני שבת, אז מי שלא יכול שלא יבוא, זה נכון. אבל כן, אפשר להתחיל את זה מוקדם, מגן. לא, אנחנו נכנסים בשבת, להוסיף, וזה אהבת ישראל, וכתבתי לדבר בנושא הזה. נורא פה, זה באמת, רואים, הפנים של הבית, פשוט בחוץ. הנה העולים שהמשפחה עכשיו נאלצת לגור בה, ואנחנו רואים שאתם יודעים, כמו שכל משפחה מעבררת את המוצאים שלה במהלך היום, אבל כאן אין איפה, עושים את זה על השיחים בחוץ. זה פשוט מצמרר. אבל גם מעורר הערכה. ושמע זעקתנו יודע תעלומות, אנא שירו. אנא בכוח, ריבונו של עולם, מה בסך הכל ביקשנו ממך? שאנשים יחיו בכבוד, שאנשים לא יזרקו לרחובות. וזה לא רק אנחנו, זה הדוח של הביטוח לאומי שאומר ש400,000 ילדים הולכים לישון רעבים כל לילה.
זה לא אנחנו, זה הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה שאומרת שחצי מיליון אנשים ירדו מתחת לקו העוני. ושמע זעקתנו יודע תעלומות. אנחנו אומרים לך יואב יקר ממשפחת שבו שפה מצלמים את זה, ביום שישי הקרוב אנחנו נגיע אליך לקבלת שבת, הרבה מאוד אנשים שיראו לך שאם הממשלה שלך, אם המנהיגים שלך לא יודעים להגן עליך, אז העם שלך יודע מה זו ערבות הדדית, והעם שלך יודע מה זו סולידריות חברתית. אנא בכוח כולת ימינך תלכי יותר רובה. ריבונו של עולם, עשה למען תולדך, עשה למען תיסחה, עשה למען השם שלך. והרי ידוע שכל המבקש על חברו נענה תחילה, וכל מי שהגיע לפה הגיע למען האחר. ריבונו של עולם, תבורכו כולכם. והגיעו לכאן אנשים שבעצמם מתמודדים עם פינויים. רואים כאן את... יום שישי, אנחנו פה. הם המשפחה. זה ילדים, אה. אנחנו נכנים לשבת בכל מקרה. אפשר להקדים את זה ללפני, אפשר להקדים את זה לפני. הם לא מחרלים לכם שבת, אז מי שלא יכול שלא יבוא, זה נכון. אבל כן, אפשר להתחיל את זה מוקדם, עוד אין. לא, אנחנו נכנסים לשבת, ועושים, וזה אהבת ישראל, וכתה של הרב בנושא הזה. נורא, נורא פה, זה באמת, רואים, הפנים של הבית, פשוט בחוץ. הנה העולים שהמשפחה עכשיו נאלצת לגור בה, ואנחנו רואים שאתם יודעים, כמו שכל משפחה מעבררת את המוצאים שלה במהלך היום, אבל כאן אין איפה, עושים את זה על השיחים בחוץ. אז פשוט מצמרר. אבל גם מעורר, מעריכה. סליחה, התנתק, חזרנו. בסדר, אורי, עוד מעט. תודה. אתה אפילו לא יודע מה אתה מדבר. סליחה. אנחנו דרך ארץ. מישהו מכם רוצה אולי לדבר? אני משדר את זה לאתר של המחאה החברתית. מישהו רוצה להגיד איך הוא מרגיש, איך זה מרגיש להיות פה? אם בא לכם לדבר קצת. לא? אוקיי, בסדר, מכבד. אנחנו את הניתוקים האלה נחבר אחרי זה ליוטיוב אחד. ומי שמצטרף אלינו, אנחנו בגן חללי מינכן בפתח תקווה, שהפך להיות הבית של משפחת שבי, שנאלצה לפנות דירה בסחירות רגילה, שבה היא חיה עם סיוע בשכר דירה שלא הספיק, והם לא הצליחו לעמוד בעלות של שכר הדירה. משפחה עם 4 ילדים, 2 מהם עיוורים, אבא חולה לוקמיה, עומדים ראשונים בתור במשרד השיכון כזכאים לדירה, ועדיין לא נמצאת להם דירה שמתאימה לצרכים ולמוגבלויות, והם נדרצים להתמודד עם שוק חופשי, והם כשלו בלהתמודד עם שוק חופשי. ועכשיו הם מבלים כאן את החופש הגדול, במקרה זה החופש הגדול, זה רק מחריף את הבעיה, כאן בגינה ציבורית בלב פתח תקווה, כשאלה החדרים, אלה האוהלים, ואחד מהם ישנים ההורים, בשניים אחרים ישנים הילדים. ביום אתם רואים הציוד בחוץ כדי לעברר אותו, ואנשים עוברים כאן, ותמונת הבית בחוץ, שולחן האוכל נמצא שם בחוץ, המצעים והבגדים, מעט המיטלטלים, נמצאים כאן בחוץ. דבר המרגש זה שאנשים נוספים מגיעים לכאן עם סולידריות, שיש מה ללמוד ממנה קצת, אני חושב. את? עכשיו? 8, אני שם עם ברק כהן, גם אתמול הייתי. אוקיי. אני, האמת שאני מתכנן להגיע באחד הימים, אני לא יודע אם אני אספיק היום, אבל אני אבוא. יום חמישי בכל אופן, בכל מקרה, אבל היום... אתה רוצה להגיד את זה, נדן, שאנשים אולי יוכלו לבוא? ספר. יש יוזמה של ברק כהן לקרוא תהילים כל יום אצל... מול הבית של הלפיד. במשך 40 יום. במשך 40 יום ברמת אביב ג' שהיום הראשון... הסתיים במעצר. שברק החל, הוא נעצר, ומאז אנחנו מתמידים. אתמול אני הייתי שם ואני מתכוון גם ללכת עכשיו אחרי המאבק הזה פה וההזדהות עם משפחת שבי להגיע לקרוא, להגיד תהילים יותר נכון אצל לפיד.
מה המשמעות שזה עבור חדן? גם עבור ברק, אתה יודע, עד היום השתמשנו בשפה אקטיביסטית מסוימת, ועכשיו מכניסים אליה ככה גם מסורת. מנסים לגעת בנושא הזה באופן הלכתי, ולגעת בציבור הדתיים שנפגעו. וזה אקט סמלי, יותר סמלי מאשר... השתוללות ומחאה סוערת, חיפשנו משהו שקט, להעביר את המסר שלנו בצורה שקטה. בנוסף, ליום חמישי, שאנחנו מגיעים שם באופן קבוע. תהיה גם הפגנה ביום חמישי רגילה, בשעה 8 או 8:30, אני לא זוכר. תצא לשוסטר, שם יש הקרנות על הקיר, על החומה שלו מאחרי הבית שלו, זה... כן, לא, השבוע זה לא תהיה הקרנה, יש דברים אחרים, אבל עדיין. כן. תודה, דן. תודה. תודה. אתם תסכימו, סליחה? אני אבי, אני קשה לכם, אני רואה. אתם תסכימו לי להתראיין קצת? אנחנו משדרים את זה באתר של המחאה החברתית. יש הרבה אנשים שתומכים בסיפור של הדיור הציבורי, וקצת אולי לתת רקע. יואב, אתה תסכים? תודה. אין בעיה, עכשיו אתה לא בוח. מה? אין לי בעיה לענות לך. אוקיי, אז אנחנו עם יואב, יואב שבי. יואב. איך ההרגשה פתאום ששולחן האוכל שלך הוא ככה באמצע גן ואנשים חולפים על פניו והמצעים מתבררים על השיחים והילדים עכשיו בחוץ? איך באמת נראה הדבר הזה? לי זה שובר את הלב, אני... לומר לך את האמת, לי זה לא שובר את הלב. אני כבר... הלב שלי שבור מזמן. אני כבר לא... לא בקטע כזה של שבירת לב, לא שבירת לב. אני מעוניין לדאוג לילדים שלי לבית. מה בעצם גרם לזה שעכשיו אתם נמצאים כאן ב... חובות כלכליים, כל מיני צרות משניות. אי עמידה בתשלום של שכר דירה. זהו, צריך להבין שאתם זכאים לדיור ציבורי, אתם ראשונים ברשימה. אני זכאית לדירת מקומת קרקע, בגלל שאין דירות פנויות, אנחנו בהמתנה, ובעלי הנכס לא מוכנים להחזיק אותנו. והתפננו לרחוב. למרות שאתם ראשונים בתור וזכאים לדיור ציבורי, שני ילדים לקויי כבדי ראייה. אני עם אסמה, כל הילדים שלי עם אסמה, יש לי מסמכים רפואיים, הוא חולה לוקמיה ואחרי התקף לב עקב כל המצב, והוצע לנו, יש לנו זכאות לדירת קרקע, ובגלל שאין בפתח תקווה דירות פנויות, אז אמרו לנו להמתין. איך התגובות של אנשים שככה מגיעים כאן בשכונה? מה למשל? אמרו לי למה הבאתי שתי ילדים, למה לא הבאתי שתי ילדים? ואמרו לי שאני פרזיטית. תבוא לפה, איפה אתה? רגע, זה נכנס לשידור. שאני פרזיטית ואני לא פרזיטית, אני שירתי. באמת, אנשים שעוברים פה בגן זה מה שאומרים? לא, בעיות. אוקיי, ואנשים שעוברים כאן נגיד בגן. אני לא רוצה, אני רוצה ש... בשנאה לא הולך כלום. כן, אבל לא בצעקות ולא בריב. בשנאה לא הולך כלום, רק באחדות. אני לא פרזיטית, אבל אני אמרתי מראש, בשביל שאני לפחות יוצא את החובה, השבת לא שלי. אני לא בחרתי להיות חולה, אני לא רשאי להרשות למישהו לחלל שבת. וגם לגבי הילדים. אני לא בחר. רגע, אני תכף אראה את התקופה, אני רק רוצה להגיד, במקביל אתם שומעים ככה קצת ויכוח ברקע, לגיטימי גם, יש כאן דיון על היוזמה של לעשות קבלת שבת, שמגן דהרי בדרך כלל מגיע ומנגן, ומדובר כאן במשפחה דתית וסביבה דתית, והם קצת ככה היה פה איזשהו כעס על זה שתהיה קבלת שבת עם נגינה בשבת, אז יש פה איזה ויכוח על זה, אבל... כן, מה, את רוצה להקריא לנו תגובות ש... איפה התגובות מופיעות? בוויינט. בוויינט. מה, הייתה כתבה בוויינט ואת רוצה להקריא מהתגובות אליה? אוקיי, לא יודע, אנשים כותבות פעמים. אוקיי. שאמרו שאני רוצה בצפון תל אביב. כן, מספיק לי בשעריה, מספיק לי ב... אמרו, אני עובד כמו חמור בשביל לקבל את העבודה שלי, לילדים שלי, והם הכל פרטי. כן. בוא אני אקצת. אנשים שוכחים שהזכות לקורת גג הייתה זכות יסוד פה במדינה. אתה יודע, אולי... איך הגיעו לתגובה כזו שאני... איך מכניסים? איך מה? רגע, הייתה. אני לא בטוח שאני יודע לעזור. טוב, אם כשתמצאי, תקראי לי, אוקיי, אין בעיה, שאתה מוצא.
אולי בינתיים, זה לא טלוויזיה, אנחנו משדרים את זה באינטרנט. את יכולה אולי בינתיים להגיד לנו קצת, לא יודע, איך מנהלים פה בכלל סדר יום? איך מחזיקים ארבעה ילדים עסוקים עכשיו בחופש? היום אני עסוקה עם אנשים, בלילה אני נשארת לבד, נכנסת לעול, בגלל לבכות, לחשוב כל מיני מחשבות, מה יהיה, למה אני במצב הזה, למה נקלעתי, אולי אני נטל, אולי כדאי לעשות משהו לעצמי, בשביל לא להיות נטל על המדינה, וכל מיני מחשבות, ובבוקר אני קמה בשש בבוקר מוקדם, כמו לטפל בילדים, שולחת אותם לאנשים טובים, שנותנים לי אוכל במקלחות. זהו, רציתי לשאול איפה מתקלחים בקיץ אחר הזה. האישה הנחמדה הזאת שעומדת פה, קוראים לה שר החשאי, והיא נותנת לנו לאכול, והם קלחות לי את הילדים, ובערב שבת אכלנו אצלה, והיא דואגת לנו כל מיני, אני באה, מחפשת לבגדים, היא נתנה לי את האוהל, את המזרונים, את האוכל, היא מביאה לי הכל. יש פה קצת הרגשה של ערבות הדדית, מה זה קצת קשור לזה שאתם שייכים לקהילה דתית שככה רגילה ל... אנשים גם חילונים שבאים ומזדהים איתי ועוזרים לי ונותנים לי, זה לא קשור. אני גרה בסביבה חרדית ואנשים אמרו שאני רוצה רק אזור דתי. לא, לא, אני לא שואל על אזור, אני שואל רק כאילו מבחינת ה... יש משהו בערכים שהוא יותר כזה הרבה פעמים רגיל להיות קהילתי. אנשים חמים פה, אחד עוזר לשני, יש פה הבנה הדדית, עזרה, אנשים באים, נותנים לי כספים, נותנים לי אוכל, נותנו לי חשמל לשכנים, מה שאני צריכה, כל בוקר מביאים לי כל פעם ארוחות בוקר. יש איזו תגובה בינתיים ממשרד השיכון, בעקבות זה שאתם כאן, מישהו אמר משהו, מישהו מתייחס, הם יודעים שאתם בחוץ, כמה זמן אתם כבר בעצם כאן? ביום שני. אוקיי, שבוע כבר. כן. או יום שני, יום שני לא אתמול, לא שלשום. השבוע, השבוע. זה כמו נצח, זה לא נגמר. ויש איזו תגובה של משרד השיכון או של עמידר או של מישהו? אני מתקשרת לחלד, מתקשרת לראש העיר, אין תשובה, אמרו לנו בטיפול. מה אמרו? בטיפול. בטיפול, ובינתיים זה בסדר להם שאתם בחוץ? מישהו מהרווחה הגיע לראות אם אתם מסתדרים או... הגיע כוננית בערב שבת, אבל זה לא תלוי בהם, זה לא תלוי בהם. הם יכולים להוציא מכתבים, אבל יותר מזה לא. אבל הם עוזרים לכם, הם פרים, הם משהו? שום דבר? מי אלה? הרווחה. לא ראיתי אבא הזה, מה דווקא? עמידה, עמידה. לא, אבל הרווחה בכל זאת, בגלל שהם בחוץ צריכים לעזור ולהיכנס עוד שמונה. עד עכשיו לא ראיתי אבא הזה. אני שבוע. מה עזרה? זה מטיח לי את הדם, חבר עליהם. שהביאו לי בית, שיתנו לי, ולא רוצה להיות המונית. להיות אנונימית כמו שהייתי. זה מה שאני מבקש. ולא אני בחרתי ילדים נכים. אין לי שום כוונה להיות לא שמולים ולא תפנילים. כל מה שאני רוצה זה בית לילדים שלי, אני לא יודע עד מתי אני אחזיק על הרגליים, אני חולה לוקמיה. יבוא יום, ואני לא אעמוד על הרגליים. יואב, אני לא יודע אם מישהו שומע אותנו, אבל אם מישהו פעם יראה את זה, לא יודע, ממשרד השיכון, או לא יודע, מישהו שגם יכול לקבל החלטות, מה היית רוצה להגיד להם? קודם כל שישתקו, אם הם נותנים לאנשים סיוע בשכר דירה, הם לא חייבים להגיד לבעלי הנכסים שהם משלמים 3,000 שקל או 4,000 שקל שכר דירה למשפחה, כי בעל הנכס ישר מקפיץ את המחיר? מקפיץ לחמש אלף. אז הוא קורע גם את משרד השיכון וגם אותי. יש לי עוד משהו בבקשה. זה לא חוכמה גדולה להודיע שהם הולכים לשלם לי 4,000 שקל בחודש. ומה 4,000 שקל בחודש זה המלכוד. 3,000 שקל בחודש זה המלכוד. אז אם הם מלכדים אותך לזמן מסוים, בסופו של דבר זה נגמר. אם אתה צריך בכלל לדבר איתו. אני צריך בית, הילדים שלי, מחר מחרתי, אני לא אעמוד על הרגליים. אני מודע על הבעיה שלי. וגם עכשיו, אתה לא בקו הבריאות, אתה לא עד הסוף בקו הבריאות. אני אומר, אני מודע על הבעיה הרפואית שלי. זה הסיבה. אף אחד לא מבטיח לי שאני בעוד שנה אעמוד על הרגליים. לא בקטרה, אגב, לא. אני צריך לדאוג לילדים שלי. ולדובר, לדובר של משרד השיכון. ואני לא מסכם, מחילה, מחילה. תסתכל לנו בפנים ותגיד לנו, אם אתה ישן בלילה טוב, שאתה משקר ואומר שהוצאו לנו 8 דירות, וששיפצו לנו דירה ולא נכנסתי כי לא היה בקיור, וגם שיסתכל לי בפנים האם הוצאו לי 8 דירות. אם אתה אדם ישיר ואתה מנהל ואתה
מטעם משרד השיכון, כנציג של ממשלת ישראל רשמי, מוציא שקרים, אז משרד השיכון נראה גם כמו שאתה מדבר ומשקר. אני מצטערת, אני מתרגשת, אני כבר לא מרגישה טוב. רוצה מים? כן, את רוצה להקריא לנו תגובות? בבקשה, תגובות בוויינט לכתבה, נכון? יש אנשים חוצפנים ויש אנשים טובים, בוא תראה. איפה? משפחה חוצפנית, אז יש להם תנאים, בוחים שלא עוזרים להם, והם סובבים לדירה מטעם אמנות ומטפשת. אין צדק, לא רק במדינה, בכל מקום שאפשר להתנחם. יש גבול לכל דבר, חוצפנים מנסים לנצל את כספי הציבור, אתה חצוף ומחוצף. אם באמת עשו להם 8 דירות והם חוצפה, שאין לך איפה לגור. אף אחד לא חייב לכם שום דבר, גם לי קשה, עצוב, איזה חיים קשים. בעצם קוראת לנו טוקבקים מוויינט לכתבה על המשפחה, נכון? הם רוצים אזורים דתיים, כנראה שהם רוצים דירה בצפון תל אביב. עם כל הצער על מצבם, אבל אני לא מבין מה הם מתלוננים. אל תדון אדם, אל תתגלו למצבו לא מגיעים. זה אני כתבתי. תסלח לי, אבל בשביל לעשות מה שאתה אומר, צריך הרבה כסף. העיקר להביא 4 ילדים. כאילו מה קורה במדינה הזאת? אתה מדבר על מדינה, על מדינת תל אביב. ב-3,000 שקל אי אפשר לספור כלום. סירבו לקבל דירה בגלל שאין לו שתי כיעורים. שזה המצאה של משרד השיכון. כן. קשה, למה צריך לעשות 4 ילדים? מה רע ב-2? כאילו בגלל שיש לה שתי נכים. ותאמין לי ששתי הנכים האלה הם ילדים. אני לא יודעת, לא מצאתי את זה. עצוב. תליה, איך את קשורה בעצם למשפחה? אתם מה? אתם חברים של הילדים? חברה של אפרת. וגם אני מאוד קשורה לסימא. זה מאוד יפה שאתם תומכים אחד בשני. קשה למה צריך לעשות, הבן אדם ישב בכלא ונהיה שם דתי, תגיד תודה על הדירות שמצאים, וזה לא נכון. אם הם ידעו את הסיפור של יואב למור נכנס לכלא, הם יתביישו על כל מה שהם קנו. רק באזורים דתיים, טוב, בעצמך גם זה. ישבת בכלא, מגיע לך דירה? לא. הם מסכנים, אף חולה בסרטן, ובדרך כלל סוחטת אותו בחובות. ההלכה לא מחויבת לשני כיורים, בטח שלא לספרד. שזה עוד פעם התייחסות לסיפור הזה שמשרד השיכון המציא, שהם סרבו לדירה כי לא היו בה שני כיורים, וזה... מי שאין לו כסף, שלא יעשה ילדים. שמענו קודם את אפרת אומרת, אפרת הילדה, אומרת שאפילו עם כיור אחד הם היו לוקחים דירה, רק תנו לנו דירה. אבל הם כל החיים באחו עם כיור אחד. כן. עבריין חולה ונתפחת בתל אביב, 4 ילדים, הוא לא עבריין. נראה לי שהרעיון מובן, אבל אפרת... הייתי לוקחת בערבון מוגבל את הנמר, לא עוברים בגלל... זה סתם, תראו איך הם נקראים ותבינו הכל. כאילו מי שכתבה את זה, חברה של סימה. כאילו קודם כל תראו איזה אנשים טובים ואחרי זה... כן. נכון, אני חושב קודם דיברה איתנו. זה מישהו כתב שהוא... לא, בעצם מה את אמרת לנו קודם? שהם אנשים טובים. הם עושים חמור בשביל האנשים. אני עובד כמו חמור בשביל לשכור דירה, אתה עובד ומקבל כסף בשביל להשכיר, ומאסר לעני לשכור את העני, לא שווה לקנות להם בית גם בכל אדמותיהם. כי סימה בוכה כל העין, עשתנו שתידה. כן, היא סיפרה. זה לא לטלוויזיה, אנחנו מסתכלים את זה באינטרנט, באתר של המחאה החברתית. אני מאמינה לך שקראתי. זורקים ב... הבנת? סימה כתבה להם פה משהו, ואז הם כאילו מהטלפון שלה, אז שזה הטלפון הזה, אז היא כתבה להם משהו, ואז היא כתבה, זורקים ברחוב המחוברים לאינטרנט, יפה. טוב. נראה לי שנסתפק בזה, טליה. מה, אתה גם רוצה לדבר איתנו? אני רוצה. רגע, בסדר, מה, איך קוראים לך? דוד, טליה. איך קוראים לך? לי קוראים דוד. מה, ודוד, מה אתה רוצה להגיד? אנחנו הבאנו להם תואלים, הבאנו להם את כל המזרונים, שיהיה להם בנוח. אתה גר כאן בשכונה? אתה הבן של... נכון, אני הזכירה קודם, משפחת, הבן של שרה שהזכירה. אנחנו הבאנו להם תואלים, סידרנו להם דברים, כתבנו גם את השלטים, הבאנו להם אוכל, ארגנו להם... ולמה אתם חושבים שאתם עושים את זה בעצם, בשבילם? כי הם לא חברים טובים שלנו, ואנחנו רוצים לעזור להם. כן.
אפרת, איך זה מרגיש, איך זה מרגיש שיש משפחה שככה נרתמת, אולי יותר ממשפחה אחת שנרתמת? מה זה? רגע, אנחנו תכף נחזור אליך, מה אפרת, מה זה? לא אפרת, מה זה מיכל? מה הוא? אוקיי, יש פה נציג של העירייה שמגיע לכאן. אין לי לא צ'קים, לא כרטיס אשראי, אין לי שטחות, אין לי בעל הדירה על מה להסתבך. אני חושב שכן לי. יש פה ביקור של נציג עיריית פתח תקווה. פעם ראשונה. לא, אני מעניין. זה האמת שזה כבר עכשיו. אבל מה תלוי טוב? אני אגיד לך עוד שנייה. בסדר, רגע, יואב, שנה שעברה הוא הביא לי ספרים לילדים. אני מקבל כל כך לגלות את הצעה שלי. ומה שהוא יחד. טוב, תכף נראה ככה מה... הוא מועמד לרקאי. יש פה מועמד? לא, הוא רץ לבחירות. כן, תשמע. אז זה פתרון זמני, אבל הוא זמני לפחות שלא תגידו לחברות. שהעירייה עשו את זה ברחוב. העירייה נתנה את העבר. מה עם המידר? ילדים, זה מתנה מאיציק שהראה אותם, אבל הם הפגנות כאלה מדביקה. סולידריות. בואו רגע לספסל. איציק שהוא בעצמו מתמודד עכשיו עם צו פינוי של דיור ציבורי, בא לפה, קודם ראיינו אותו, והוא גם רוצה לשמח את הילדים, והוא קנה לכולם ארטיקים עכשיו. אז הילדים יגדלו, יגדלו לי גברת, הילדים עברו גיל 21. תהיו אותם מרחוב, זה לא בעיה. זה מה שרוצים, תהיו אותם מרחוב למחר בבוקר. שתהיו באמתונה, אני לא... אני יכול ללוקים, אני לא יודע כמה זמן. מה יכול? מודע למצב. מה זה לשים אותה? כל מה שנותן לי כוח, זה רק המאבק הזה. אפרת, מה? אפרת, שבי. כן, אני רוצה רק להגיד, אם עכשיו שר השיכון צופה בזה, אני אשמח מאוד, ואני רוצה להגיד לו שזה ממש חוצפה מה שהם עושים. וממש חוצפה, אי אפשר כבר לסבול את הדברים האלה. מיליוני אנשים ככה זיקוקים ברחוב, ואף אחד לא מעניין. כן. אפרת, איך זה מרגיש לישון פה באוהל ככה? עצוב. מפחיד ים. הנה, חברה שלי, היא הייתה פה בלילה, והיא ראתה את כל מיני חתולים נכנסים לאוהלים ונמלים. ויש לי חברה שישנה איתי כל לילה באוהל. כן. ו... איך זה משפיע, נגיד, את יודעת, את עכשיו בחופש הגדול, בטח חיכית המון לחופש הזה, ואולי לא ככה דמיינת להעביר אותו, נכון? אני מצליחה להעביר אותו עם החברות, כי נגיד אימא שלה, היא הזמינה אותי לכל מיני בריכות, חברים של אבא שלי, ויש לי חברה קבועה שכל יום לוקחת אותי, והיא לוקחת אותי לפארקים, לפארק, היא תיקח אותי לצימרים. מנסים ככה קצת לעשות את החופש הזה בכל זאת לא מפוספס. טוב, תודה, זה נורא עצוב, אבל אתם גם גיבורים בזה שאתם נלחמים ועושים הפגנות. דיברנו, ואין קול ואין עונה. איזה הרגשה זה שבעצם המדינה ש... יש לי בשעה קצת, ואני אשמח לקנות דירה. ואני גם אשמח במיוחד אם הממשלה תתחיל להתייחס אחד לשני. כן, וצריך להגיד שאתם זכאים לדיור ציבורי, זאת אומרת שאתם עונים על כל הדרישות שמשרד השיכון מציב כדי שמשפחה תקבל דירה, ואתם אפילו ראשונים ברשימה של הזכאים, אבל עדיין אתם בלי דירה ואתם כאן, ועכשיו אתם כאן ברחוב, והתשובה שקיבלתם לפי אימא זה הדברים בטיפול. תגיד לי, זה לא זה שיש בכל השלטים. אוקיי, תודה אפרת, תודה. כן, קורלה, מה לכתוב באינסטגרם? את צריכה לכתוב צדק חברתי חדר המצב, זה בפייסבוק. אם תכתבי צדק חברתי חדר המצב, כן, את תגיעי לזה. יש את זה לא רק בפייסבוק, אני יכול עוד מעט להסביר לך, כשאני אגמור את השידור אני אגיד לך, בסדר? היום אני צריך לראות את כל האוהלים,
וניקיתי להם הכל עם אורת התה, והוצאתי את המזרונים. מה, זה ניסיון קצת להקל, שיהיה להם יותר קל להיות פה? כן, הבררתי להם את המזרונים, רואים? שמתי את כל המזרונים שם. אתה יודע, לי זה עשה נורא עצוב כשראיתי את זה כאן, כי... גם לי בהתחלה. כי, לא, זה יפה שאתם מעבררים, אבל כאילו, בדרך כלל את הדברים האלה עושים במקום פרטי בבית, ופה כאילו אין איפה, אז צריך לעשות את זה ברחוב, וכולם עוברים ליד זה, וכאילו, מה שצריך להיות פרטי, פתאום הופך להיות ציבורי, נכון? כן, ובהתחלה אני באתי לפה לגן, לא ידעתי, הם באו עם עגלה ואיזה מזרון כזה, וכמה בקבוקי מים, וטיפה דברים מהבית, טלפונים כאלה, וקופסה של אוכל, קופסה של אוכל טיפה, ושאלתי אותם מה זה, מה קורה, כי אני תמיד משחק איתם, ואז הם אומרים לי, אנחנו הוציאו אותנו מהבית, העיפו אותנו ואין לנו איפה לישון. איך זה מרגיש שפתאום, אתם יודעים, יש לכם בית בטוח ופתאום אתה שומע שיש חבר שלך, שמה? שגר ברחוב? מה אני עושה? אני חייב לעזור לו במשהו. ארגנתי להם את כל האוהלים. רגע, אני מתרחק שירות כולכם. שלוש שניות ארגנו להם את כל האוהלים. ביום הראשון אבא שלו ישן פה בזה. באמת ביום הראשון בלילה. הוא ישן. איך קוראים לך? אני ארחתי אותו. עלי ישראל. ישראל. ישראל, בן כמה אתה? 12. אתה יותר גדול מאפרת? כן. בשנה. פה את האוהל הגדול שם אחרי האוהל הכחול. הלילה הראשון שלנו ישנו, פתאום אתה רואה ב-6 בבוקר, ב-2 בבוקר, צלו ממטרות, מתחת לאול גם יצא ממטרה. הרטיבו אתכם? כן, הרטיבו אותנו. יצאנו לבוקר, אמא שלו רץ לבוקר, בלגן, הכל. אמרת לי של הזה, היה בלגן בקיצור. לא משנה. אבל בואו נמשיך כמו שהיה פה שאני הגנתי להם את האוהלים. רגע, מה אתה אומר? האמת לא נעים לגור בגן, אתה רואה פה יש למה, עמדת מחשב? איפה יש עמדת מחשב? כן, אני רואה. עוד פעם, דברים שאנשים עושים ברשות היחיד, פתאום עושים אותם ברשות הרבים, נכון? משהו כזה, אתה רואה, נופלים עליך פירות, כל מיני זה של הזה. אתה משחק, פתאום בא לך זבוב ואומר לך פה עושה ככה. ומאיפה, מאיפה? חופשי, נצאתי בגללך, לך מפה. ישראל, מאיפה חשמל בעצם? אבא שלי, נו. אמר להם פטנט בשביל שמסעיות יוכלו גם לעבור, להרים זה, לקחת חבל, להעיף מעל העצים, ושהחבל יהיה קשור לכבל, ואבא שלי הביא להם כבל של לפחות 35 מטר, בשביל שהם יוכלו לשים את המקרר ואת הכל שהדברים לא יהרסו להם. ואנחנו מכינים להם אוכל בשביל לשים בגז וזה, מביאים להם כל בוקר חביתה, שלט, שתייה חמה, אנחנו מביאים להם. ישראל, איך זה מרגיש אבל, אני לא יודע, אולי זו שאלה קצת קשה, אבל איך זה מרגיש, אתה יודע, דברים שבטח כשהייתם בבית עד לפני שבוע, שבועיים, עשיתם אותם בעצמכם, ועכשיו בעצם צריך שאחרים יעזרו בהם, זו הרגשה, מה? מוזרה. כאילו, אוהב לשם לך כלום. כאילו אתה... ובלעדיהם לא היה פה כלום, היינו יושבים פה כמו הומלסים, מבקשים כסף, מקבצים נדבות. זה, כן, לפחות אתה אומר זה יותר נעים והופך את זה לקצת יותר נסבל כשיש פה... כן, הייתם עשו לנו איזה... ערבות הדדית. וילה קטנה ו... וילה קטנה. כן, ותגיד, איך אתה בעצם מרגיש להעביר את החופש ב... בצורה הזאת. האמת היא כן, זה קצת כיף ככה, כאילו אתה חושב לצאת מהבית. מהשגרה. מהצד זה כמו חוויה, מהצד זה כמו חוויה. זה כמו לישון בכנרת בתוך אוהלים, אבל כאן זה בגינה ציבורית. כן, ו... גינה ציבורית. אבל זה גם לא כזה... וגם השאלה, אתם יודעים, מה שהופך את זה לכיף בכנרת זה לדעת שאוקיי, אתה שם יומיים, שלושה, שבוע, ואתה יודע בדיוק מתי אתה חוזר הביתה, ואתה יודע שיש לך לאן לחזור. ויש עליך ביטוח, אסור לך לישון סתם גר בגינרת. נכון. אתה צריך לשלם בשביל שישמרו עליך. מה פה אתה לא יודע? ישראל, מה פה אתה לא יודע? אתה לא יודע איך להסתדר, אתה חושב שאתה עוד כמה ימים חוזר הביתה וזה, אז הביתה עם כל הדברים והחפצים והציוד. ו... נגיד לך את היום הראשון, בוא תראה איך עזבנו. הסיפור מתחיל ככה, אנחנו קמנו בבוקר אחד, רגיל, בוקר רגיל, ציירנו, שיחקנו וזה, אני משחק, פתאום בא המשטרה, הוצאה לפועל הזה, אמא שלי אומרת, צא החוצה, תראה מה בחוץ. אנחנו יוצאים החוצה, רואים אנשים, זה עם המשאית עומדים, מוכנים בהוצאה לפועל, תוציאו הכל. אני בבאסה, מה זה בבאסה? והם באכזריות הוציאו הכל,
שאתה רואה אנחנו פה. צריכו להם את כל הארון הגדול שהיה להם. ואז, מה, ואז משם פשוט המשפחה הגיעה לכאן? הגעתם לכאן? כן. לצערנו הרב. מה ההורים, איך ההורים הסבירו לכם מה קורה בעצם? לפני כן אמרו שיבוא אלינו מההוצאה לפועל, שיקחו לנו את הבית, ומסתבר שלקחו לנו באמת הבית. ולילה לפני כן, כמה ימים לפני כן, בלילה, ב-12 בלילה, אנחנו יושבים, פתאום אתה שומע את האלה מצוטטים להם, אנחנו מצוטטים להם, הם למעלה, אני ואפרת התחבנו שמה, שמענו כל מילה קטנה שהם מדברים. מי זה הם? מי זה הם? ההוצאה לפועל? לא. הם זה בעל הדירה. אוקיי. אלי. אנחנו יושבים. שמעתם אותם מתכננים בעצם את הפינוי? כן. בהתחלה בעל הדירה אמר שלהוציא. אחר כך החיות שלו אמרו לו לא. אח שלו אמר לו לא. היה שם ויכוח של אולי אתה לא יכול להוציא משפחה לרחוב? כן. אוקיי. ואתה אומר שהיה שם לחץ בתוך המשפחה וחלק אמרו לא תתחשב וחלק אמרו לא לא תוציא תוציא. לא, כולם אמרו להתחשב. כי יש שם הרוב, כל האחיות זה בנות מול שתי אחים. כן. תגיד ישראל, לא יודע אם זו שאלה הגיונית, אבל סתם ככה, עלתה לי פתאום המחשבה שאנחנו בדיוק בתקופה של אחרי שלושת השבועות בעצם של בין המצרים, שהסתיימו בעצם בחורבן הבית. בין המצרים ישבנו פה, צמנו. כן, אבל זה כאילו מתעסק בחורבן הבית, ובאיזשהו אופן גם אתם עכשיו איבדתם בית. כן, חווינו, גם, אבל אנחנו ישבנו, עשינו את זה כמו חורבן הבית הקדוש, ישבנו על הרצפה, לא קורה. יש מזרון, יש סמיכה, יש הכל. בהתחלה זה התחיל שהם באו לכאן עם עגלה, כמה בקבוקי מים, קצת עוגיות וטלפון, אחר כך זה המשיך שהם באו לכאן מזרונים, עד שאנחנו צמצגנו יותר מזרונים, זכריות והכל, כאילו הם הביאו אוהל והביאו להם עוד אוהל ועוד אוהל, ואז כולם, אף אחד בהתחלה לא רוצה לישון כאן, רק אבא שלהם, הם ישנו אצל חברים שלהם, אצל דודים. ישראל ישן אצלנו, אצל אחותי, וכאילו אצל כולנו, אנחנו משפחה שלנו, וגם משפחת חשי, צדיקים, אמא שלו ואבא שלו. שרה קוראים לה, נכון? אני שמעתי קודם. והנה אבא שלו. הנה אבא שלו עם הזקן, אתם רואים? את השולחן הזה, נבנה את השולחן הזה, זה דבר. אוקיי. איך שאתה רואה את המשחק? כן. וואלה. אוקיי, תודה ישראל ששיתפתם אותנו, ככה דברים מהלב. כל הזמן נוכל עולים לתוך האוכל זה מקסים לראות ישראל, אתה יודע שמרגש מאוד גם לראות שגם במציאות הזאת שהיא לא פשוטה, אתם ככה, אתה מתעקש להמשיך גם להיות ילד וליהנות ממשחקים ולא לבזבז את החופש וגם החברים שלך עוזרים לזה לקרות. אני אפילו לא מעכל את זה שבשנה הבאה אני אשתה זמן. וואי, אתה עולה לחטיבה. רגע, אתה כבר הייתה לך בר מצווה? לא. מתי? עוד, מתי אמורה להיות? בשנה הבאה. כמה חודשים עוד? לא, מבחינת התאריך אני מתכוון, עוד חודשיים? וכבר התחלת ללמוד לבר מצווה? או שהמצב פה ככה עיכב את זה? אני מרוקאי, אורגנל. הבנתי. מעולה. מה, איזה פרשה הזאת תהיה? הפרשה שאתה עולה איתה? מקץ. וכבר התחלת ללמוד את הטעמים וכל מה שצריך? אתה אומר, אתה כבר שר את זה עם אבא בבית כנסת. כן, כן, תמשיכו, זה מקסים. מה זה? זה בטעמים תימנים, נכון? כן, תמוני. נו, אז תן לנו קצת, אני חושב אנשים נהנים לשמוע את זה. אתה יודע מה זה, נו? מה? רגע. לחד לילגרד גלדם. כן, בטח. נו. אז יאללה. תימנית, עוד לא שמעת. אז אני רוצה לשמוע. גם בר יוחאי. אני אשאיר איתך קצת. בר יוחאי נמשר דוש רחו, שם נזוסן וחבר רחו. אוי אוי, שמן משחת גדש, ונמשך זו ממידת הקדש. השלישי בבית, שמנגרת גדש, חבוש על ראש החפר החום. בר יחוי נמשך זו אשרחו,
שם הנצזן מחבר האחור. אנחנו כל הזמן בעניין. הביתה שנהנה. אוקיי, מקסים. תודה. טוב, חבר'ה, אני קצת אמשיך להסתובב, אבל תודה ששיתפתם אותנו ככה בדברים מהלב. בסדר, אני אחרי זה אספר לכם איפה תוכלו לראות את זה. רגע, רגע. מה, לא היית רוצה כזאת? לא, כזה הייתי רוצה. אה, מה זה? זה? קאמרה, קאמרה, קאמרה GT. אה, פורש, זה פורש. פורשה, כן, וואו. בוא תראה, זה מרצדס. זה פורש. הנה פורש, אתה רואה? לא, זה היה פורש. זה למבורגין. וואו, וואו, וואו. אתה לא יכול להגיד. הנה, שבולת. טוב, אני אמשיך קצת, בסדר, חבר? כן. תודה. תודה לכם ששיתפתם אותנו. תודה גם לך, טליה. תודה. אתה רצית להגיד לנו משהו, בסוף לא אמרת. מה אתה רוצה להגיד לנו? איך קוראים לך, קודם כל? סתם, רק איך קוראים לך? לא רוצה? אברהם. אברהם? לי קוראים אבי, זה גם דומה. מה? מה אברהם? איך אתה מרגיש ככה לתמוך בחברים שלך? אני, כאילו, אחותי, הייתה באה להם... אתה אח של טליה, נכון, אתם דומים בעיניים. והם כל שבוע, כל שבת, הייתה מהבוקר עד הערב, הייתה מדברת עם סימה והכל היה בסדר. טוב, טוב, אל תביך אותה, אל תביך אותה. די, הוא לא התכוון, טליה, הנה, עצרנו פה, בסדר? אתה לא מעלה. אני לא מרשה לו, בסדר, בוטל, בוטל, בסדר, בוטל, אני ארוך אם צריך. וגם... לא, אל תביך אותה, אל תביך אותה, די, אל תעשה לה פדיחות. וגם רצינו להביא להם אוהל, שימה התעקשה, לא רוצה. בסדר, כי כבר יש, כי כבר יש כנראה. אוקיי. לא, אבל... בסדר. תודה, יש בעים. תודה. תודה, אברהם. כן. אוקיי, תודה. ונגיד שבזמן שאנחנו מדברים, יש כאן נציג שמתמודד על ראשות העיר ומגיע כאן להפגין נוכחות ולהבטיח כל מיני הבטחות ולבדוק כל מיני אפשרויות. מה יצא מזה? אנחנו נצטרך לראות. נירית, את רוצה להגיד משהו? לא יודע, אני ככה עובר פה אנשים וזו תחושה, לא יודע, קשה, נכון? להיות כאן בגן ולראות את אבי? אורי, סליחה. אני אתן לך את הטלפון שלי. אתה לא רוצה לנצל את זה עכשיו? לא, אני לא במצב של ממש. אוקיי. לא אכפת לי לתת לך את הטלפון שלי, דבר איתי. אני אתן לך לשמוע את אחד הסיפורים הכי הזויים במדינה. לא בא לך להגיד את השתיים שלוש דקות לזה. חבל, אנחנו כבר, אנחנו כאן, כאילו, אנשים כבר צופים בבית. תשבו. יאללה. רגע, אני עוד מעט אסביר לכם. נמצא איזה ספסל? מתי זה יהיה? זה כבר, אבל אני אסביר לכם עוד מעט, בסדר? אני פה, אני עוד לא הלכתי. רגע, תכף. איפה אורי? יש לי נכדה, זה לא שייך. אין בעיה. יש לי נכדה. טוב, אנחנו... אנחנו כאן בגן חללי מינכן, ככה זה נקרא. גן בפתח תקווה. זה שכונת שעריה כאן, נכון? כן. אנחנו בשכונת שעריה, בפתח תקווה, בגן חללי מינכן. בוא נלך לאוהלים. רגע, תכף, אני רק רוצה, אורי רוצה לספר לנו קצת את הסיפור שלו. אורי אוהד. כי הוא, אורי הוא גם, יש לו סיפור שקשור בדיור ציבורי, וסיפור קשה, ואנחנו רוצים שאנשים יכירו מצב. מה אורי, אתה רוצה מקום לשבת בעצם? לא, אז תנו לנו, בסדר? תנו לנו קצת פרטיות. הנה, יש שם ספסל, אני רואה, אפשר אולי... חבר'ה, תנו לנו קצת פרטיות, בסדר? נשאר עוד כמה דקות. הנה, נזיז את העגלות אולי, או... הנה, יש ספסל יותר רחוק, בוא נלך לשם, בסדר? רגע, אנחנו תופסים פה איזה פינה עם אורי. אורי, פה זה בסדר או את הספסל היותר רחוק? אוקיי. תופסים את אורי, שהוא פעיל בדיור הציבורי ובעצמו מתמודד עם קשיים מול הדיור הציבורי. וואו. תכנס דרך אגב, אתה עורך את כל מה שאתה... לא, רגע, אני אגיד לך שעכשיו אנחנו, זה השיטה שאנחנו עובדים בחדר המצב, זה שידור חי. כן. אבל חוץ מזה אפשר אחרי זה גם לערוך קטעים, להוציא החוצה. אבל עכשיו רואים אותנו, לא המון, המון אנשים, אבל רואים אותנו קצת אנשים בבית. לא, אמרתי את מה שאמרתי, כי יש מקדימון, נדמה לי, בטלוויזיה החברתית. כן. שעלה אתמול או שלשום. אוקיי, אתה זוכר איך קוראים לו, באיזה כותרת? למרות שאפשר למצוא את זה אחרי זה. אורי, השם שלי אורי בן שמואל. אוקיי, ואתה גר ביפו, נכון? אני בן 62. כן. עם... ואתה תפוס עכשיו אחרי ניתוח בעמוד שדרה, נכון? צריך להסביר למה אתה ככה קשה לך לעמוד ואתה... לא, אני אחרי תקיפה בביטוח לאומי. אוי. בתקיפה הזו קראו לי את שני הגידים בשני הידיים. מי תקף אותך בביטוח לאומי? שתי מאבטחים של ביטוח לאומי,
ועוד שוטר, והרסו לי את העמוד השדרה אחרי ניתוח בעמוד שדרה צוואר. מתי זה קרה, אורי? לפני כמה חודשים? הסיפור שלי התחיל לפני שנה וחצי בערך, שנתיים. באתי לרכוש את הדירה שאני גר. אני גר בדירה עמידה משנת 63, ברציפות עד היום. זה כבר 50 שנים, כן. מעולם לא ביקשתי סיוע בשכר דירה, לא לקחתי שכר דירה, לא היה רשום על השם שלי דירה, לא גרתי בשום דירה בעולם חוץ מהדירה הזאת שאני מדבר עליה. סולי חוזה, נדייה חוזי, הגשתי בקשה לרכוש את הדירה. ואישרו לי לרכוש, משרד השיכון אישר לי לרכוש. לרכוש אותה בעצם כחלק מחוק הדיור הציבורי? כן, חוק הדיור הציבורי, היו לי זכויות לרכוש את הדירה, באתי לרכוש את הדירה.